יש מלכות ויש מלך ויש בלי מלכות. יהודה, יהודה, יהודה. ערב זך, ערב מבורך, לילה טוב, שמחה בעזרת השם אצל כל אחד ואחת. יש מישהו בבית בתוך המרפסת של הבלקון, או הבלקון של המרפסת. יש מישהו בבית. הנה, קרמלה כבר העלתה את הדגל. יש מישהו? טוב, אנחנו, אני בדיוק חזרתי היום מהציון של יהודה. אתם יודעים ש... למה קוראים לזה יהוד? הרי איפה שיהודה נמצאת, זה נקרא יהוד. אז היהוד זה שם הרי בערבית ליהודי. אז יש שם, באותו מקום, יש מקום שקוראים לו אור יהודה, שהוא סמוך לזה. ויש את יהוד, ששם נמצא הציון. עכשיו, מה הקטע הזה? למה הוא נקרא בערבית? שבמשך כל שנות הגלות, ידעו הישמעאלים לשמור על מה שקדוש לעם ישראל. דווקא הם, אותם ערבים שאמרנו בשיעור הקודם, מי ששמע, שהם הערבים, לטוב ולרע הם הערבים. לא סתם הם נמצאו פה, נמצאים פה. והם לא הבעיה שלך. צריכים להבין שהבעיה שלנו זה לא הערבים. מי שעוד לא הבין שזה לא הבעיה שלנו. כתוב שהבעיה של עם ישראל, אומרים הנביאים, האויב הגדול ביותר זה עמלק. מלחמה על השם מדור לדור בעמלק. ועמלק זה משהו פנימי שנמצא, חוץ מהייצור הזה שנקרא עמלק, זה משהו פנימי שנמצא בתוך בני האדם עצמם. וקוראים לזה בשפה של הגמרא, או השפה של יותר נכון של הסוד, שזה הספק. מה זה עמלק? עמלק הוא הספק. שאדם, נגיד, יהודי מאמין. אז שאתה, אני מדבר עליך, עלייך, על כולנו, כל אלה שכבר נמצאים ביסוד האמונה. תדע לך, שנגיד שתשאלו אותך, אתה מאמין באלוהים? תגיד, בטח אני מאמין. אז אם בטח אתה מאמין, אז תגיד, אם אתה מאמין אמונה שלמה, אז למה לא הבאת את המשיח? למה הגאולה לא כאן? כי אם יש 10 אנשים בעולם שיש להם אמונה שלמה, אז כבר יש גאולה. אז זאת אומרת שאין 10 אנשים בעולם שיש להם אמונה שלמה. זאת אומרת שאין להם ספק. והספק הוא אותו דבר, שאותו מקום שנמצא תמיד בערעור. מה זה ערעור? יש מחשבה שהיא מחשבה מושכלת, ויש מחשבה שהיא ערעור, שהיא באה ככה בטיפין טיפין קופצת, סוג של ערעור. והמשמעות בערעור, כשאתה שומע את זה, אם אתה מבטא את העין, אז זה ערעור. אבל כשאתה לא מבטא את העין, אז זה ערעור ב-A. עכשיו, מה הקטע? כשאדם מערער על מציאותו של הבורא, או בכלל על המציאות של האמונה שבו, או שלו, אז הערעור הזה, השברירה שנייה של ערעורים, היא בעצם הספק, היא בעצם העמלק. ואותו עמלק זה אותו אחד שאומר לו, תשמע, תאמין, אבל עד גבול מסוים. זאת אומרת, מה יכול להיות הגבול המסוים? שאתה מאמין 99.9. זאת אומרת, מה הקטע פה ב-99? אתם מכירים את אלה שקובעים פגישה? תשמע, אם לא יקרה כלום, 99.9 שאני מגיע. אז זאת אומרת, אבל תדעו לכם, השלוש תשיעיות האלה, ה-99.9, כשאתה הופך אותם זה 3 אישיות, נכון? 9 בהיפוך, נהיה 666, זה המספר שאיתו מחשפים, שהוא בעצם המספר של הסמך מם. עכשיו, מה אתה מבין מזה שזה המספר? אז יופי, שדיברתי על מספרים ושזה כישוף, אז אנשים, מה שנקרא, אנשים עממיים לא כל כך מבינים מה העניין של הכישוף, מה העניין של כל הסיפור הזה. אז בואו נלמד ונבין רגע מה הסיפור של מספרים.
ומה הסיפור של כל הסיפור הזה של עמלק? ולמה הוא קשור אלינו? ולמה הוא קשור לכל הסיפור הזה? אז עכשיו תראו. אנחנו נדבר גם על כל הדברים האקטואליים, על דברים שאנחנו דרכה מדברים. ראיתם שביום שישי האחרון, שעה שהשבת נכנסת, עשו את זה בתיאום מדויק, לפחות איפה שאני גר, כל בני ברק הפסיקו לה את החשמל, וגם פה בגבעת שמואל. זאת אומרת שמישהו ביד מכוונת עשה את החום, עכשיו זה נשמע, מה? הוא עשה את החום? כן, אפשר לעשות חום. איך עושים את זה? קל מאוד להבין למי שקצת מבין בעיניו בראשו. כשמטוס או 100 מטוסים הולכים וחוזרים על רצועה, מי שראה פעם את החיים ממטוס, מי שטס במטוס, לא רק מטוס של בוינג, של נוסעים, מי שטס בפייפר, דווקא יותר קל לו להבין, אני אומר לבת שבע, ברוכה הבאה, השם ישמור אותך, בת שבע, תשימי את החשבון לתרומות, שאנחנו צריכים תרומות, אתם צריכים את התרומות, לא אני, אתם, כי אנחנו חייבים לעשות אולפן, חייבים לעשות אפיק שידור, חייבים, אז תעשו ותשימי את האנשים שלא ירדמו בשמירה. אנחנו חייבים את העסק הזה, אתם חייבים, אנחנו חייבים, עם ישראל חייב. היום הייתי אצל יהודה וביקשתי שיתפלל עלינו, בקש בשמיים, שייתן לנו, לאן שרוצה אדם ללך, מוליכין אותו. וצריכים להוליך אותנו לאותו מקום שאנחנו רוצים להציל עוד ועוד אנשים. כי זה לא חשוב שאתם כבר יודעים ונגיד נשמרים. זה לא הקטע. צריכים שעם שלם ידע, כי זכות הבחירה ניתנה לכולם. בזכות הבחירה, זאת אומרת, כמו שעכשיו רואים איזה פלוצרית ששם עושה תנועות וערומה, וכולם רואים אותה, אז הזכות שלנו שבורא עולם, ואני פונה אליו, לא אליכם, הזכות שלנו זה לעומת זה עשה הבורא, ואם זה לעומת זה עשה הבורא, יש אפשרות שכל המנידה הזאת תשמע את מה שאנחנו אומרים. יעשו עם זה מה שהם רוצים, בדיוק כמו עם הזרקיה. כשאמרתי, אז שמעו אותי גם מיליון אנשים שחטפו זריקות ואמרו שאני לא נורמלי, אבל היו מיליון איש שאמרו שאני כן צודק. ולא קיבלו. אותו דבר כרגע. אני עובד על הטיק טוק, אבל אתי, צריך כסף, תלמדו, צריך כסף. אני, נגנבו ממני 3.5 מיליארד שקל, אתם לא מאמינים, זאת האמת. אני נרדף על ידי הממסד. רק אתם, ומי שפה מקשיב או יקשיב מחר, יש לך, הכסף שלך עוד רגע לא ישווה אגורה. בוא נשקיע אותו היום בעוד אולפן, אין לנו אולפן, קיינו ציוד של אולפן, נתקענו, כי אנשים הפסיקו לתרום, בגלל כל מיני בעיות אחרות. זה לא נכון, אני רק לא באתי עכשיו פה להטרים אף אחד, אבל כשאתם אומרים, את כל הדברים האלה צריך טכנאי, צריך בחור שישב בטיק טוק, יכין, צריך עורכת, שתחתוך את הסרטים, כי בטיק טוק זה רק דקות, צריך וצריך וצריך, כשאתה אומר את המילה צריך, הפסדת הכל. אתה צריך להגיד איך עושים את זה. יש פה קהל, הקהל הזה חייב להיות שותף, כי מצילים פה חיים, לא הולכים פה לסיאסטה בדובאי. רוצים להקים מערכת שתעזור לאנשים. הנה, תכף בת שבע תרשום את המספר חשבון, ותתחילו לתרום, ולא 10 שקלים ולא 50 שקלים. כל אחד אשר ידבנו ליבו, אבל מי שיש לו, לא מדבר על אלה שאין להם, אלה שאין להם, יש לכם מעשרות, יש לכם תרומות, יש לכם צדקות, כל הדברים האלה תופסים אתכם ומצילים אתכם בסופו של דבר, או את אחיכם, או את שאר נפשמות ונפשות ישראל. ועל זה צריך לעבוד. אני לא נמצא בתוך זה. עכשיו, אני רק אמרתי, בת שבע תפרסם, ועכשיו תראו, אני רק חוזר. צריך לטיק טוק, צריך, אתי, אני אסביר לך למה. כי בשביל להכניס סרטים לטיק טוק, מישהו חייב לשבת 3 שעות ביום. 3 שעות, לי אין את 3 שעות האלה.
עכשיו, חוץ מהשלוש שעות האלה שמישהו יישב, הוא בטח ירצה את ה-50 שקל שעה, נכון? 40-50 שקל ירצה, חייבים לתת לו. אז כמה זה ביום, כמה זה בשבוע, כמה זה בחודש? לא, זה רק זה שיכניס לטיקטוק. ומה אם זה שיערוך את הסרט? הרי אני עכשיו עושה פה, אם אני רוצה אולפן, זה עולה המון כסף, טכנאי ועוד טכנאי, ותאורן וחשמלאי. כשאתה נכנס לאולפן, אבל אולפן מביא תוצאה. אולפן, אתה יכול להביא איתו עוד 10 אנשים איתך, להביא מהנדסת מים, להביא מהנדס אווירונאוטיקה, להביא מהנדס כימיה, ולראות שבאמת נעשים פה דברים. ואז זה יתעצם, כי ברגע שלא יראו את זה רק כמה מאות או כמה אלפים, יראו את זה עשרות ומאות אלפים, אז העסק הזה יעבוד. עכשיו, לכן, כשאומרים, תתרמו, אף אחד לא אומר לכם, זה מזכה אתכם, אתם מזכים את הרבים, זה הכל. אז כל מי שתורם, אשריו וטוב לו, בת שבע, שימי את הטלפונים שם, היא תשמע את זה, אני מקווה שהיא תשמע. ואתם תתרמו מחר, או תשתכו בסוד בוואטסאפ, בקבוצה, נראה לכם איך תורמים. טוב, בזה נגמר העניין, בואו נתקדם. אז אני רגע חוזר לעמלק, וחוזר לעניין הזה של ה... אמרנו, העניין של האמונה של אנשים, וגם העניין של ה... אתה תלמד משהו, משה, ובכלל, שתדעו. הקדוש ברוך הוא ברא בעולמו את עץ הדעת, טוב ורע. עץ הדעת, אחד זה עץ, שתיים דעת, טוב ורע. עץ זה אתה, כי האדם עץ השדה. הדעת בתוכך או נשאבת אליך ממקור החב"ד, החוכמה, בינה ודעת, שיורדת לך לתוך הנשמה, ממנה אתה הופך להיות רוח ממללה, מדברת. וטוב ורע, הם היו צריכים להיות טוב בצד ימין, ורע בצד שמאל. אתה יודע מה קורה היום, משה? הטוב והרע הם במיקסר, הם ביחד. התפקיד שלנו בעולם להפריד את הטוב מהרע. אז המכשיר הזה שנקרא מכשיר תמה, יש בו גם מכשיר קדוש. זה כמו סכין. סכין יכולה ליצור את הברית עם בורא עולם, שאתה חותך לרך הנולד אחרי 8 ימים, ומקיים עם הסכין החדה ועצומה את המצווה הכי גדולה בעולם, ועם אותה סכין אתה יכול להרוג בן אדם. אתה לוקח חיים. אז זאת אומרת, זה לא הסכין הבעיה, אלא מי שמחזיק את הסכין ומה הוא עושה איתה. אותו דבר במכשיר התמה או הקדוש. זאת אומרת, אם עכשיו אני משתמש בתוך המכשיר התמה הזה, ומעלה בו ניצוצות של קדושה ומפריד בין הטוב והרע, אפילו שקוראים לו טיק טוק, הטאבה, המכשיר הצבאי הזה, משבש להם את כל המערכת המבלבלת והמבולבלת, ואתה מפריד את הטוב מהרע. לכן, הדברים האלה שאתה נכנס, הרי מה עושה, הרי כתוב, יש כזה מלחמה, שהיא מלחמה יפנית. המלחמה היפנית קוראים לה ג'ודו. בג'ודו, מה זה המלחמה הזאת? זה שני אנשים שלאו בהכרח יש להם מבנה של אר שרירים. הכוח שלהם, כי גם נשים עושות ג'ודו, והייתה פה איזו אלופה בישראל שהיא אלופת ג'ודו. מה הרעיון של ג'ודו? הרעיון של ג'ודו הוא בעצם לעבוד על החוק הפיזיקלי של המשקל הסגולי שדיברנו עליו קודם. זאת אומרת, הכותרת שלו שאתה משתמש בכוחו של היריב הגדול ועצום וחזק ממך, בשביל להפיל אותו. זאת אומרת, הוא עכשיו, נגיד, קופץ עליך איזה ענק, ואתה מכיר את זה שאתה זריז וקטן, אתה זז הצידה ותופס אותו בדש הבגד ויעפת אותו לרצפה, וכשהוא על הרצפה אתה יכול לעשות בו מה שאתה רוצה. זאת אומרת, הוא הפסיד את המערכה. זה אומר, אתה משתמש בכוחו של היריב בשביל לנצח אותו. בלי שלך יש כוח כמעט, רק טכניקה. ולכן, הדברים האלה צריכים להבין, זה החיים. ואם אתה מאמץ את הטכניקה הזאת, שאפילו רואים חוכמה בגויים, תאמין. כי לגויים יש להם חוכמה, ותאמין שיש להם חוכמה. ואם הם עשו סוג כזה של מלחמה,
זאת אומרת שאתה אומר, גם עם ישראל הוא באותו משחק. למה? עם כזה קטן, מוקף כל כך הרבה אויבים, והאויבים שלו בפנים, בתוכו. אבל בכל זאת, הקדוש ברוך הוא מסייע בידו, ונותן לו לנצח את האויבים לפחות מבחוץ. בפנים הוא לא מצליח לנצח אותם. אז עכשיו תראו, אני רגע רוצה לחזור רגע, שמענו קודם על אותו המלאק והספק, בשביל לעשות סדר. אותו המלאק והספק זה כי חייבים, מה שהיא כתבה קודם, הוא ביארת רע מקרבך, זה תמיד מתייחס להשמדת המלאק. עכשיו תראו, המלאק הזה, הרי מה זה המלאק? זה ספק. אמרנו שהספק נמצא בתוך אירורי הלב של, אפילו לא בתוך המחשבות. הוא נמצא באירור הלב של בני אדם. זאת אומרת שאתה עכשיו, נגיד, אמרתי את זה בעבר, ואני אומר את זה גם לכם, ואני אומר את זה גם עליי באופן אישי. עכשיו תראו, שאלו הרי רבם של שני או עשרה גדולי עולם שנשארו אחרי 24,000 תלמידים של רבי עקיבא, שניים שאנחנו יודעים מי הם וכולם פוקדים את קבריהם לפחות פעם בשנה, אחד זה רבי שמעון בר יוחאי ואחד זה רבי מאיר בעל הנס, ושאלו אותם, כיצד הגעתם לגדולה העצומה בחוכמה, בזה שלא נס לחם בשנים או מאות ואלפי שנים, אנשים ממשיכים לפקוד את קבריהם, את רבי מאיר ואת רבי שמעון בר יוחאי, ולא מעט אנשים, מיליונים בשנה, שלא ראו את שני התנאים הקדושים האלה, אבל הנשמה נמשכת ומתמגנטת למקומות האלה, ואתם לא יכולים להתעלם מזה. אבל שאלו אותם, איך הגעתם? בטרף אני אדבר על יהודה ותבינו מה התכלית. ושזה הכל אותו קטע של יהודה. ופה אני מתכף אגע בזה. הרעיון של אותה תכלית שהם הגיעו אליה, שאלו אותם איך זה. אומרים, מעולם, תקשיבו טוב, מעולם זה אומר שאף פעם בימי חייהם הם לא ערערו. זאת אומרת, לא נכנס בהם הספק, לא הצליח להיכנס להם המלאק, הם לא ערערו אחרי רבם. זה אומר שכשהם סמכו על הרב שלהם, רבי עקיבא הקדוש, שלקחו ממנו את החוכמה שהוא נתן להם, והיא עובדת איתנו והולכת איתנו עד היום, הם לא ערערו במחשבתם אחרי רבם. זאת אומרת, אם אתה רוצה או את רוצה לעשות לך איזשהו אדם, והאדם חייב לעשות את זה, וזה לא משנה עם מי תעשה את זה, אתה חייב או את חייבת לעשות לך, אתה חייב לעשות לך רב. הרב הזה הוא, זה לא הרבנים שאנחנו מכירים, זה רבנים, אלא הרב הוא הרבי שלך. הרבי זה לשון גם חיבה. הרבי שלי. הרבי שלי הוא האיש שאיתו, רק איתו. לא שניים, לא שלושה, לא אחד ורבע. אחד. כי כשאתה הולך עם רבי אחד, אתה קודם כל מייצר אחדות, כי הקדוש ברוך הוא אחד, ובשביל להביא את הגאולה, הוא שולח רק אחד. ולכן כשמדברים פה על אחד, מדובר על אחד שאפילו יש איתו רק 10 אנשים. דוד המלך התחיל את הקריירה האמיתית שלו, כשהוא לבד בעולם, ואף אחד לא מאמין בו. אחר כך הוא אוסף אחריו 600 איש. 400 שנלחמים איתו, אבל זה לא המלחמה של שריון שין בשין או של חיל אוויר. המלחמה של כל אלה שעם דוד המלך היא המלחמה ביצר. כל המלחמה שלנו היא המלחמה ביצר הרע. והיא משתקפת לפעמים בפלישתים, לפעמים בגוליאת, לפעמים זה, אבל זה הכל בסך הכל משל לאותו נמשל. הנמשל שהוא הולך להילחם בגוליאת, זאת אומרת שכולם רועדים ממנו, אותו גוליאת זה משל.
יש גוליית, יש 3 מטר גובה, יש שריון, יש אחד שאי אפשר לנצח, יש. אבל זה המשל. הנמשל זה קודם כל בשם, בשמות. זה דוד שבתוכו גלום שם השם, וזה גוליית. אגב, שניהם, זה לעומת זה עשה השם, כי שניהם אחיינים. הסבתא שלו והסבתא שלו הם אחיות תאומות. אתם מבינים מה הולך פה? שתי אחיות שיוצרות, אחת יוצרת את דוד, אחת יוצרת את גוליית. זאת אומרת, בעצם בזירה הזאת של אותה מלחמה, עומדים שני אנשים שמגיעים באותו סליל גנטי. רק שזה גילה משהו אחד, וזה בא לגלות שהוא באמצעות הגילוי, שהוא לא סתם נקרא גוליית, באמצעות הגילוי אתה מגלה בעצם את הבורא בסופו של דבר. כי כל הרעיון שלנו, מה שאני מדגיש וחוזר ואומר, שימו את כל מה שאתם יודעים בצד, שימו, אתם חייבים לשים בצד, כי אם תלך עם כל החוכמות במרכאות הישנות, אתה תיתקע איתם, כי הם לא הובילו אותך בחיים לשום מקום. אתה חייב, עוד חייבת להבין, שאתה בשביל ליצור גאולה, אתה חייב לזו שלב בחיים שלך. כי כשדוד מתייצב מול גוליית, פה יורדים כל המסכות, ויורדים כל הדעות הקדומות. ודוד, כשהוא מגיע לשדה הקרב, הרי יש שם תהליך לפני שדוד מגיע לשדה הקרב. ודוד, תזכרו, זה נכד נין רחוק של יהודה, שכתוב, יהודה, אתה יודוך אחיך. ותכף נדבר על יהודה, ותבינו שבזכות יהודה, אז הכל, וזה זה מגיע דוד. ודוד הוא בעצם מבחינת הרעיון, הוא כל אחד מאיתנו. זאת אומרת, המשיח הוא בן דוד, נכון? כאילו בנו של דוד. המשיח זה לא מה שאתם חושבים. זה השלב הסופי. המשיח צריך להיות איתך כרגע, כשאתה צריך להבין את הדיוק באיפה אתה שם את הנקודה. כי הנקודה, תדעו לכם, העולם הזה, התחיל בנקודה. אתם יודעים למה הוא התחיל בנקודה? כשאתה לוקח היום, נגיד, את העת שאיתה אתה כותב ספר תורה. נגיד שזאת, הרי זה נוצה, שמי שמכיר את קצה הנוצה, לפני שגדמת אותו וחתכת אותו לצורה של חץ, אבל קצה הנוצה הוא כדורי. כמו שכל דבר בעולם הזה הוא כדורי. עכשיו, כשאתה לוקח את קצה הנוצה ושם בדיו, ואחר כך לוקח יריעה לבנה, יריעה לא משנה מה הגודל שלה. אתה רק מתחיל לרשום את האות הראשונה, אתה אפילו לא עשית האות, נעצת את הנקודה, זאת אומרת, נעצת את הנוצה, את קצה הנוצה, יצרת כדורית קטנה. הכדורית הזאת זאת נקודה. הנקודה עכשיו זה איך שאתה, נגיד מישהו כותב ספר תורה, הוא כותב סיפור חיים, או משהו כותב, כל דבר מתחיל בנעיצה. עכשיו, הראשונה, היום אתה מחזיק בעת, לא סתם קוראים לה עת, איך קוראים לה? עת כדורית. עת כדורית זה אומר שאתה לוחץ גם על העת, שאתה מחזיק, אתה יוצר נקודה. זאת אומרת שהכל בעולם זה נקודה. הנקודה היא בעצם אותה נקודה שאתה שם אותה אצלך במחשבה, ומתוך אותה מחשבה נוצרת אותה נקודה שהתחלת לכתוב את מה שאתה חושב, נכון? עכשיו תראו, הנקודה הזאת היא הנקודה המשמעותית של החיים של כולנו. כי אותה נקודה היא בעצם האות יוד. האות יוד שיש בה את 3 השמות של בורא עולם. יוד, וו ודלת. עכשיו, היוד היא בעצם של היוד כ וו כ,
שהיא בעצם הנקודה. כי אם עכשיו לקחת את הנוצה, הנה אומר, נוצה היא נוקדה, זה נכון, יפה מאוד לשלומי, זאת אומרת, שמת את הנוצה, עשית בדף, בנקודה שלפניך, את הנקודה, שמת את היות של בורא עולם, זה כבר ההתחלה שהוא נמצא בכל מקום. זאת אומרת, אז כשאתה רוצה לפענח אותו. עכשיו, העניין שבתוך העניין הזה של הנקודה, זה איפה אתה שם את הנקודה אצלך במחשבה. והנקודה היא, וזה מגלה דוד לנו, שאת הנקודה היא נמצאת באותו משיח. מה זה משיח? לפי הצד של דוד, משיח הוא אחד שנמשך בקרן השמן. זה הפירוש הפשוט למשיח, כתוב בתורה, בפרשת ויקרא, על הכהן המשיח. הכהן המשיח, זאת אומרת שהוא משוח שמן, שם מופיעה שלוש פעמים בפרשה, המילה משיח. עכשיו תבין, המשיח הזה שאנחנו מדברים עליו, זה בסך הכל אדם שנמשך בשמן הקודש. שמן הקודש זה בעצם שמן שעשוי מעץ, מעץ הזית, שהשמן הזה, אחרי קטישה קשה של הפרי, יוצרת את השמן המשובח, שהוא נקרא שמן המשחה. יש בו סודות גדולים, אבל כשהנביא מחזיק אותו ביד, והוא שם אותו בתוך קרן מיוחדת, לא בפח, שבקרן, והקרן זה אותה קרן של אותו איל, נאחז בסבך, והקרן הזאת, היא בעצם איתה, אתה מושך את זה שיהיה מלך ישראל. רק נביא יכול לעשות את זה, אבל אני עוצר פה, ולא מרחיב על זה, אלא רק בנקודת מחשבה, והשמן, אותו שמן, בעצם הוא זה שהופך את אותו אחד שהנביא מושך אותו, למשיחו של ישראל. עכשיו מכיוון שהמשיח של היום, דיברנו על נקודה, וזה אומר לנו דוד, בתוך הקרב הגדול עם גוליית, שבעצם משנה את כל הגורל של עם ישראל. ותכף אני אגע ויעשה לכם סדר בכל, אז עכשיו תראו, הנקודה של משיח, כשהיא נמצאת בצד ימין, העולם בנוי מימין ושמאל. הימין זה בחרת בטוב, בחרת בחיים. השמאל שהוא באלף יכול להיות סין וסמך, אלו אותיות שמתחלפות. אז זאת אומרת הסין, בשביל להפוך את המילה משיח בצד השמאלי של הדברים, יש מלאך שקוראים לו סמך מם אלף למד, שהוא המלאך הכי ראשי בעולם של בורא עולם. ואני אסביר תכף למה. אז הסמך מם אלף למד, זה שמו של אותו שטן, של אותו משיח, או של אותו אחד שהשתלט על המשיח. אבל הוא לא השתלט מטעם עצמו. הבורא נתן לו רשות לעשות את זה. ומכיוון שהכל נמצא בתוך האותיות, התדרים בשפה היותר מורכבת, על האותיות, שהיא שפת קודש, איתם השם ברא את העולם. זאת אומרת, האותיות מתבטאות מתוך השיחה שאנחנו מדברים בה, שאנחנו רגילים להאזין לה, או לכתוב אותה או לקרוא אותה, בעיקר לדבר בה. עכשיו, כשאתה מזיז מהמשיח שמן, את הנקודה באותה עוד שין של שלושה ווים, לצד שמאל היא הופכת להיות משיח. אז זאת אומרת, המשיח שאתה צריך למצוא אותו היום, הוא בתוך השיח. השיח, שאיך הם קוראים לו, השיח הציבורי, זה אוי ואבוי, אבל זה השיח. כי ציבור שמופיע בתנך, המילה ציבור, זה לגנאי. ופה משתמשים בזה הרבה. היא לגנאי. אתה יודע, אני אומר לשלומי ובכלל, מי שהולך לצבא,
ועובר את הטירונות אפילו הבסיסית. הוא מגיע בשביל לרסן אותו ובשביל לקחת לו את האישיות שיהיה חייל נאמן למולדתו ולאילומינצים, כביכול. לא גונבים לך את האישיות בצבא, נכון? הופכים אותך לחסר משמעות ורק בצורה רובוטית שמתאימה לאותם אלה ששלחו אותם, וזה לא, זה לא הוכיח את עצמו. היום כשחייל או חיילת נכנסים לצבא, מרסקים להם את האישיות. אתה חייב להיות חסר אישיות בשביל להיות חייל נאמן למי שהפך אותך לחייל. אבל למה אני מזכיר את זה? לא בשביל לעשות את כל הסיפור, אלא רק לגוע. מה אומרים לך כשאתה נפגש בטירונות, ממש אתה בא עם הקיטבק מהבית, ואומרים לך, שים אותו בצד, ואתה עכשיו הופך להיות חייל. הדבר הראשון שאתה לומד, מי שהיה בצבא הזה, אתה לומד ללכת בצעדים מדודים, עם ידיים מתנועות, והרס"ר נכנס לך למוח, וכל הממקפים וכל אלה שסביבך, והם אומרים לך את המילים האלה, שמאל, ימין, שמאל. מישהו פה היה בצבא? שמאל, ימין, שמאל, נכון? עכשיו, הדברים האלה של שמאל, ימין, שמאל, הוא מכניס לך בתודעה שהשמאל פעמיים והימין באמצע. באותה שין, שמאל, ימין, שמאל. עכשיו, למה זה ככה? הם רוצים שליטה. עכשיו, ואתה נותן להם בלי ידיעה, עם ידיעה, אתה מפטריוטיות, מפסיכולוגיה חברתית, מכל... כל הדברים האלה אמורים לייצר איזה אדם זומבי רובוטי שמשרת את המפקד. עכשיו תראו, זה לא עבד להם כל כך, כי במלחמת, המלחמה שהוכרעה בצד המצרי בזמנו על ידי אריק שרון, הוא סירב לפקודות של הבוסים שלו. ובזכות זה שהוא סירב, אולי לא הייתה לנו פה היום את אותה ניצחון במלחמה. לשם יש המון דרכים, אבל מבחינת ריאליה, הוא לא שמע על הבוסים שלו. מי שעוקב ומכיר את מערכות המלחמה פה בארץ, דווקא כשאתה עושה את מה שלא מצפים ממך, ואתה פועל מתוך מחשבה, אז לאריק שרון יש כמובן גם חובות, אבל יש לו גם זכויות, ואי אפשר לקחת לו אותה. אתם, במיוחד שאני זה שהייתי איתו בתקופה ההיא, לא של המלחמה, אלא שאחר כך, שהוא בעצם הפך כאותו שכר של להיות ראש ממשלה, ועשה את רוב הדברים שביקשנו ממנו, רק עשה דבר אחד שהוא לא עשה. אבל לא משנה, זה לא כרגע השיחה, אני עכשיו רוצה לחזור רגע לדוד וגוליאת, שנבין בעצם מה קורה פה. יופי שסירבת, הרווחת החיים שלה. עכשיו, העניין שלה, של הדבר הזה שבעצם דוד מגלה לנו ומגלה לעולם כולו, במלחמה מול גוליאת, זה נער קטן, נער, שהוא אפילו גוליאת כל כך מתבייש ששלחו לו אחד כזה קטן שלעומת חיה, בטוח שלחו לו איזה ברוסלי כזה שעשה קצת לפחות פוזיציה של לוחם. מגיע לו בחור עם סמלה קטנה, עם נעלי רועים, עם תיק, אתם יודעים, תיק קצת כזה מאור, אבל מה הוא לובש? הוא לובש מעיל אור כבשים. מה זה המעיל אור כבשים הזה? כשדוד ניגש, הרי מה שקרה, היו שלטים בכל הארץ, בארץ ישראל, ששלטים של המלכות.
כל מי שלוחם וחושב שהוא מסוגל להילחם בגוליית, כי התנאי של גוליית אמר, בשביל מה נעשה מלחמה עכשיו של קרבות שין בשין, חיל אוויר, בשביל מה כל הבזבוז של אנשים שימותו? אני עושה אתכם, אני מלך הפלישתים, אתה מלך ישראל, הוא מדבר על שאול, הוא אומר לו, תשמע, שלח לי אחד, או אפילו שניים, שילחמו איתי, ומי שינצח, יהיה אלו לאלו עבדים. זאת אומרת, אם אני מנצח, אתם תהיו עבדים שלי, ואם אני, אם אתם תנצחו עכשיו, שתבינו, בשמיים זה סוג של שבועת נדר, וברית וכתובה. זאת אומרת, שאם היינו מפסידים את המלחמה מול גוליית הפלישתי, היינו עבדים עד הרגע הזה, לגוליית. לא היה כל מה שאתם מכירים, לא היה בית מקדש. חס וחלילה, אבל זאת עובדה. עכשיו תראו, וכל הדברים האלה יש להם קשר לדקות האלה שמתרחשים פה ריסוסים והכל, אבל אם לא תלמדו ולא נלמד את הצד הרוחני, אנחנו נתעסק כל החיים במקל. כתוב, פני הדור כפני הכלב. אמרתי 100 פעמים, אני אגיד 101. מה זה פני הדור הם כפני הכלב? כשאדם רוצה לאלף כלב, או שרוצה לתקוף כלב, והוא לוקח מקל ורוצה להקות את הכלב, הכלב לעולם ינשך את המקל. אותו דבר זה הדור הזה, שמאשים את המטוסים ואת המרססים ואת הערבים ואת הפלסטינים ואת הפלישתים, תאשים עד מיליון שנה את המקל. יש לך עסק רק עם בורא עולם. אין לך עסק עם מקלות, לא עם מרססים ולא עם מתופפים ולא עם אף אחד. העסק שלנו אחד הוא, בורא עולם. שמינה אותך, אתה נקרא יהודי על שמו של אותו יהודה, שהיום היה יום היורצייט שלו, יום הכוח שלו העולה, שהוא בא לפה ולתת לנו את הכוח. ואז הוא אומר לך, אתה יודוך אחיך, אתה מקבל מלכות לעולמי עלמיה. שבט יהודה קיבל את המלכות. אז הוא אומר לך, שבשביל שאתה, הרי אתה תגיד, כתוב לך בתעודת חרטות, שאתה איזה לאום, יהודי וו דלת יוד, שם השם, יהודה. אז זאת אומרת, אתה אומר שאתה יהודי, נכון? את אומרת שאת יהודייה. אז רגע, אתה עכשיו נוסעים בחוץ לארץ, ישאלו אותם מאיפה אתם, תגיד ישראל, אתם ג'וד? תגיד לוקח, יהודים, נכון? אתם מכירים בעניין של היהדות. אז היהדות היא בעצם לא תיאור ללאום בתעודת אחרת הזהות. הזהות האמיתית שלך היא זהות של מלכות. את ואתה, אתה מלך ואת בת מלך. וככזה, אתה לא יכול להסתובב עם חוטיני, ביקיני, חוטיני ושמוטיני בכל מיני חופים. אתה לא יכול להיות שוק בשר, אתה לא יכול לדבר שטויות, את לא יכולה לצבוע את השיער לבלונד ולהסתובב בקן יוון, את לא יכולה, כי מלך לא מסתובב ולא מלכה, לא בקן יוון ולא בשפת הים. לא. אז לכן, כשאתה רוצה להבין לאיזה שורש משיח אתה מחפש את עצמך, שאתה מחכה ומחכה למשיח, תכיני בגדי מלכות. בשביל להיות, אני מדבר אישה וגבר כאחד, ותלבש אסתר מלכות. זאת אומרת, ההסתרה הזאת של הבורא היא לא זאת שצריכה להביא אותך לזה שהוא לא קיים בגלל שאני לא רואה. גם את האוויר שאתה נושם אתה לא רואה. אז מה, הוא לא קיים? זאת אומרת, הרבה דברים שאתה לא רואה,
במיוחד אפילו את הפלאפון שאתה מדבר ממנו, אתה רק רואה מראה שחורה או מראה שחורה, אתה לא אוהב, אתה מסתכל. אתה לא רואה מה יש מאחורה, נכון? אז מה? אתה לא רואה את הרכיבים האלקטרונים, אתה לא רואה איך הדיבור עובר באוויר, אתה לא רואה. אז אם אתה לא רואה ואת לא רואה, זה לא קיים, אותו דבר זה הבורא. זאת אומרת, הבורא, אתה לא רואה אותו, אבל הוא עושה פה את כל העבודה. הוא עושה את כל העסק. עכשיו, אבי, זה לא מכובד, אני עוצר לרגע. מה זה טענה? אני עובד אצלך? לא הבנתי אותך, אני אומר פה דברי תורה. מה, יש שאלות, תבקש קודם כל, כבוד הרב, ככה תלמד לדבר, בטח שלא תעשה את זה בחוצפה. תגיד, כבוד הרב, מתי אני יכול לדבר איתך באופן אישי, ולא עכשיו שיחת רעים פה באיזה... ברגע שאתם תתחילו לכבד את מי שמדבר איתכם, ותתחילו לתת כבוד זה לזה, לא יקרה לכם מה שקרה ל-24 אלף תלמידים של רבי עקיבא, שבסך הכל פרצה בהם מגפה, כי לא נתנו כבוד זה לזה. אתה חייב לכבד, וכל אלה ששומעים ורואים, כי אם לא, יתפרדו דרכנו. בדיוק. עכשיו זה לא הזמן, כי אני עכשיו מדבר על משהו אחר, ואחרי זה עונים לך על מה שעונים, ובזה נמשיך. כי חבל שקטעת. עכשיו, בוא נמשיך. כי פה אני רואה, הוא לא מבין, אני עומד מול מסך של 1.5 מטר. זאת אומרת, הכיתובית שלו היא מגיעה לי בערך כמטר, 0.5 מטר. זאת אומרת, אז עכשיו אני צריך גם לעצור, דברי קדושה, ולהתעסק במה עושים. מה אתה דואג? מי שדואג, יש לו ערעור, הוא מערער על הרב, אז אין לך מה לחפש פה. בקיצור טוב, בוא נמשיך. הדברים האלה מבחינת הרעיון המרכזי שעומדים בהם, זאת אומרת, הקטע של המלכות של יהודה, מול אותה סיטואציה, אותו מצב נתון שדוד עומד מול גוליאת, הוא הרי, אז מה קורה שם? דוד יוצא לעיר, ובכל העיר יש שלטים. התנאי שעשה גוליאת עם שאול, כששמואל הנביא, שהוא משול למשה ואהרון, נמצא, הוא נמצא שם, והוא מקבל את התנאי, הם מקבלים את התנאי. מה זה התנאי? התנאי שהוא אומר לו, תשמע, מי שינצח במלחמה, הוא זה שיהיה עבדים, כל העם לוקח על עצמו, חותם, אנחנו עבדים שלכם. הפלישתים לא עשו את זה, הם אמורים להיות עבדים שלנו עד היום. אז הדברים האלה, מבחינת הרעיון, צריכים לתת לנו את הקדימון לפחות, לתובנה, מהי ההתרחשות. עכשיו בואו נמשיך. עומד דוד המלך, מגיע לעיר, הרי הוא היה מוקצה. הוא אומר, מוזר הייתי לחי. מי שלא מבין את הסיפור של דוד המלך, הסיפור האמיתי שבו, הרי מי זה אותו משיח או אותו מלך שאנחנו צריכים לדמות או לחכות לו? רגע, רגע, אני אוריד אותו וזהו, אין לי כבר כוח לשטות הזאת. נפלט מהמערכת, ובואו נמשיך הלאה. וואי, כשלא מחקתי את שיר. שנייה. אוי, שיר, את שומעת אותנו? איפה שיר? שיר, אם את שומעת, כי אני מפחד שלא מחקתי אותך בטעות, כי היה שם בדיוק בתגובה. אם את לא נחסמת, אז תגידי לי שאני... לא, תגידי לי פשוט, תכתבי, שאני יודע שלא נחסמת. נראה לי שהורדתי אותה בטעות. אני אחזיר אותך. בטעות, סליחה, אתם רואים את
יצר הרע הזה, הסיטרה שהשתולל פה. אז אני הצלחתי להוריד את שיר בטעות. אז מכילה שיר, אני אחזיר אותך, אני מקווה שהיא תשמע. פשוט היא ענתה לו, וכשמחקתי, אז זה מחק גם אותה. זה מחק את שניהם. הכל בסדר? יופי. ברוך השם. בקיצור, המלחמה הזאת היא בין דוד לגוליאת, היא המלחמה של כולנו עד הרגע הזה. והיא בעצם גלומה בכל המשיח שאנחנו מחכים לו. עכשיו, בואו רק נבין את זה קצת יותר לעומק, איפה זה נמצא. אז דוד המלך, אמרנו, היה מחוץ לעיר, כי האחים שמו אותו מוקצה. הוא בכלל לא ידע על ההתרחשות שקורית בארץ, כי הוא היה מתעסק עם הצון מחוץ ליישוב. זאת אומרת, הוא היה בשדה, רחוק מהתקשורת. אבל הוא צריך להגיע, למה הוא מחוץ לעיר? כי חשבו אותו לממזר. אני לא אכנס עכשיו לסיפור, דיברנו על זה בשורים, אבל כי זה לא הקטע עכשיו. ואז דוד המלך מגיע לעיר. הוא רואה את השלטים בכל מקום ואת ה... מה שנקרא, את העם ואת הלך רוחו והסבב, הוא שומע את מה שהם מדברים, ופה מה שקורה, הוא רואה מודעות בכל מקום. מי שינצח את גוליאת, מי שהוא לוחם אז ויכול שיש לו את הטכניקות ואת הידע, אתם מבינים שהמלחמה היא גם רוחנית, היא בסופו של דבר, או בקצהו, יש בה פעולה פיזית, אבל בדבר המרכזי היא בעצם מלחמה רוחנית, ואני בכוונה מדגיש את הסיפור הזה שנלמד על החיים שלנו כרגע, ופה אנחנו נסביר איפה כל העסק הזה עומד, ולכן אני אגיע לקצה הזה של דוד המלך. ודוד המלך הוא בעצם רואה את השלטים בכל מקום, שואל את האנשים מה הולך פה, יש עלינו איום, מי שינצח, כותב המלך, דבר המלכות יוצא בכל מקום בעיר, ששם כתוב, מי שהמלך שאול מבטיח, שמי שינצח את גוליאת יקבל את ביתו של המלך לאישה, ויקבל בתים וקרמים ולא משנה מה, יקבל אוצר שיוכל לחיות בכל חייו. ואז דוד, ממה הוא בעצם מקבל את התעוזה ואת הכוחות בכלל להציע את עצמו למצב של להילחם בארגש? אף אחד מאיתנו לא היה הולך להילחם בטרקטור, נכון? טרקטור זה רוחת ברזל, דיניים, אתה יכול, אתה מורים עליך את הכף, מוריד אותך, זאת אומרת, אתה לא יכול להילחם בו כביכול, איזה טנק עומד מולך, אתה לבד חשוף, יש לך רק אבנים, אין פה כוחות שווים, נכון? אבל הכוחות הלא שווים הם בראש שלך. זאת אומרת, אם אתה חושב שהטרקטור או הגוליאת או המטוסים או הביוב הזה והאח הגדול וכל אלה, הם אלה שיפילו אותך ולך אין כוח להפיל או לנצח את המערכה הזאת, זה בגלל המחשבה שמראש הגבילה אותך. בשביל זה אף אחד מהאנשים גם פה לא מסוגלים אחד להתאחד, שתיים לא מסוגלים להזיז את עצמם, אפילו לתרום. כמה מעטים תורמים מתוך אלפים? זאת אומרת, להתנדב, לא נדבר. זאת אומרת, אנשים לא מוכנים לעשות כלום. למה? כי בראש וראשונה, הגוליאת הזה מולם אי אפשר לנצח אותו. ככה אתם חושבים וחושבות. אבל זה כבר הפסדתם את המערכה מלכתחילה. אם הפסדת, כי אתה לא ניגש למערכה. אז בוא תלמד מדוד ומיהודה איך נלחמים. והמלחמה היא בסופו של דבר פנימית בתוך המערכת של המחשבות שלך או שלך. מפה מפסידים ומפה מנצחים, במחשבות, ביצר. וזה צריכים להבין. עכשיו תראו, יש פה דבר שאותה מערכה מגיע, אני חושב לוקח את זה לדוד שמתייצב מול... עכשיו, מה קורה לדוד בשטח? הוא מתייצב
עם המעיל אור שלו, שעשוי מעיל של כבש. מה הכבש הזה? מה זה המעיל הזה שלו, של דוד? דוד נמצא בשדה, זאת אומרת, כמובן שיש פה גם השלכות רוחניות, אבל הוא, כשבן אדם נמצא לבד עם הצון, אז לנהל צון, אתה צריך להיות שתהיה לך נשמה גבוהה. אז אל תגידו לי עכשיו של כל בדואי שמנהל צון יש נשמה גבוהה, אבל כשאתה יהודי ורואה צון, חייבת לך להיות נשמה גבוהה, כי כל האבות הקדושים וכל מי שהוליך אותנו עד היום היה רואה צון, יעקב אבינו, יצחק אבינו, אברהם אבינו. בזכות הצון, הצון זה בעצם גם אנחנו קיים הצון. מה ששיר אמרה, תודה רבה לשיר. דבר שני, כדאי מאוד שתעשו שיתופים, תשימו אצלכם במה שנקרא, אין מילה כזאת סטורי, כי סטורי זה מילת כישוף, וגם במשמעות של סטורי, זה, אתם יודעים מה המילה סטורי הזאת אומרת? היסטוריה. קודם כל יש בזה סתירה, כי תמיד ברגע שיש היסטורי זה סתירה. לכן בתוך השם עצמו יש כבר את הבעיה. אבל גם בפירוש הלועזי של השטן, הרי לועזי לא העז, שהוא כתוב סטורי, כאילו זה, אתם יודעים מה זה? זה הסיפור שלו, לא שלך, שלו. אז קודם כל זה הסתירה. עכשיו בקיצור, אז אני חוזר רגע לעניין הזה של, אז תעשו שיתופים, תלחצו על הלייקים, בואו נראה, אני אסתכל אחרי זה מי העלה לסטורי, מי שלא העלה לסטורי, אז אין לו מה לחפש איתנו, באמת, כאילו למה אתם באים? דף הבית, בוא נקרא לזה, יש לך בפיסטוק, הרי אם אתה יושב פה, אתה חייב להיות בפיסטוק. עכשיו, בדקה הזאת, אני בסוף השידור אכנס לכל אלה שצפו, הרשמות מופיעים, שפחות של אלה שפה, ואז אני אסתכל, ואני אשלח לכם מכתב מחר, שאלה למה לא העליתם לדף הבית. הרי ביקשתי מכם, אז אם היית מכבד אותי, אתה לא מכבד אותי, אתה עושה טובה לעצמך. כי למה? אם העלית את זה אליך על דף הבית, אמר לנו כאן מהנדס בחשבים שמכיר איך הפיסוק דוחים אותנו, הוא אומר שאם אנשים יעלו לדף הבית, לסטורי מה שנקרא, וילחצו בלי סוף לייקים, זאת אומרת, אז אתה שובר להם את הלוגריתמים והוא חייב לשתף אותך לכל אלה שהוא כבר חסם אותך, מי שלא הבין. אז לכן, בוא נראה מי יעלה את זה לדף הבית. אז כל אלה זה לא רק שהם לא נאמנים, והם באים לפה רק לקחת ולא לתת. זה גם כן כפיות טובה. כשתדעו לכם שלתת זה הרבה יותר כיף מאשר לקבל. רק תנסו להבין את השיטה הזאת, כי הרוב האנשים מתוכנתים על לקבל. כן, לשתף בפיסטוק. איך משתפים? אז תסבירו לה איך עושים את זה. אני פשוט מעלה, יש לך כתוב לעלות, אתה עושה שיתוף, נכון? אתה לוחץ, יש כזה מין חץ עקום, אתה לוחץ עליו, ושהוא כותב לך שיתוף, אחרי זה הוא למטה כותב לך, באיפה אתה רוצה לשתף. אז את יכולה לשתף בכל איפה שהוא רוצה לך לשתף, נגיד, אבל בעיקר בסטורי, כי זה כתוב שיתוף בסטורי שלך, אתה תראה, כתוב בעברית, בסטורי שלך, אתה לוחץ, זה עולה אליך למרכז הדף. וכתוב לך שם שיתוף בוואטסאפ, אתם יכולים לשתף גם בוואטסאפ. עכשיו, נכון שהשעה מאוחרת, אבל אני אומר לכם שהרבה אנשים לא ישנים, והשעות האלה הן השעות הכי טובות בעולם לצלילות הדעת, לקבל, במיוחד שזה דברי אלוקים חיים. כל מה שאנחנו מדברים פה זה שליחות. כל מה שאנחנו מדברים פה זה להציל עולם מלא. אז תהיו שותפים לפחות עם בורא עולם בהצלה. אז כל אחת, עכשיו אני מדבר בשיא הרצינות, אני אכתוב לכם, לא העליתם לסטורי, עושה חסימה, נגמר, אתם לא עולים יותר, כי אני לא צריך כפויה טובה, לא צריך את האנשים, אני אשאל אתכם, פעם רואים, אין עונשין עד שלא מזהירים, אני אשלח לכל אחד מכם שאלה, למה לא העלית לסטורי, לזה, למרות שביקשתי, לא העלית, אתה תענה לי מה שתענה לי, שתגיד לך כוח ואין לך זה, ואתה עייף ואתה לא מאמין, ענו לי כבר כאלה שעות,
לוחץ חסימה ונגמר, לא חברים ולא שטויות. מה אני צריך כאלה חברים? מישהו צריך חבר שיושב לך על הגב, אתה סוחב אותו איתך ואין לך, אין לך ממנו כלום? לא שאני קיצוני, אני החלטתי להיות מה שנקרא בשפה ה... זה ישיר, ממוקד, מחפש אנשי אמת. אנשים שבאים עם האמת, מעניין אותם להינצל, וקודם כל בשביל להינצל אתה חייב להציל. אז שם אתה חייב להיות או את או אתה. אצל אנשים הגאולה שייכת להם, כי הן צריכות להוביל את המערכה הזאת, כי בזכות נשים צדקניות נגאל. אז זאת אומרת, אותן נשים שעושים את העבודה ואת הפעולה, אלה אותן נשים שבעצם סוללות את הדרך לאותה מסעת נפש שכולם מחכים לה, של אותה גאולה. אז כדאי שתדעו, הגאולה היא קודם כל דבר אישי, פנימי של כל אחד ואחד. תתחיל לגאול את עצמך לפני שאתה רוצה לראות את כולם נגאלים באלף ולא נגאלים בעין. כי המצב הזה מגעיל, אתם לא יכולים להגיד שלא. לכן גם זה שאני צריך לבקש ממכם אחד לתרום, שתיים, זה גם מצב מגעיל. אני לא צריך כל להגיד לכם לעשות שיתופים בסטורי ואף אחד לא לוחץ לייק. זה כאילו, אני רואה פה, אין שום לייק. כאילו דיברתי לעצמי. או שכולם נרדמו ואני מדבר לעצמי, אבל זה גם טוב. יראו מחר מי שיראה, אבל הדו שיח צריך להיות ששני הצדדים בו שותפים. אין דבר כזה שמישהו עושה לבד. וזה צריך לקחת אתכם למקום אחר. גם בזמן, גם בנתינה, גם בחשיבה, גם בלהסיר את אותו המלאק שבתוכנו ממש. זה שמערערים אחרי מי שהם שומעים לו. תודה, תודה לכל אלה שהקשיבו והבינו, אבל זה באמת מיותר שאנחנו מפסידים דברי תורה בשביל לשכנע את האנשים לעשות דברים חיוביים לטובת עצמם. אבל בואו נתקדם. אז עומד דוד, עומד בשדה, בצון, ומגיעים שלושה אריות. ומאחוריהם יש גיבוי של שלושה דובים. זאת אומרת, שני כפירים, כפיר זה אריה שעוד לא נהיה אריה, הוא בגובה של חצי מטר, הוא חזק עדיין, האריה הגדול שהוא אבא חזק, שלושה כפירי אריות, שלושה. והאריה הזה, אתם יודעים, אריה לא עושה חשבון, רואה את הצון, רואה את דוד הקטן, מתעלם מדוד, ותופס את אותו שה, את אותו כבש בין שינה. דוד לא מאבד השתונות, ולא צועק, ולא רץ עם המקל, הרי דוד באותם שעות שהיה יושב מול הצון בשדה בין הערים, היה לו אלפי שעות דיבור, הוא לא בזבז את הזמן שלו. הוא כל הזמן דיבר עם בורא עולם, כי הוא הרגיש וחווה את קיומו, וידע שכל דבר בטבע, וגם אתה עצמך שמחליף טעים והופך מתינוק לילד ומילד לנער, ומנער לאיש, ומאיש לגבר, ומגבר למתבגר, וכן הלאה. כל הפלא הנפלא הזה עושה הקדוש ברוך הוא, קודם כל בך, מבשרי איך זה אלוה. זאת אומרת, אני רוצה לראות את הבורא, אני אסתכל על הידיים שלי, על הרגליים שלי, אסתכל על התמונות שהייתי תינוק. איך גדלתי והפכתי למה שאני. עכשיו, אז הדבר שמבחינת הרעיון, אותו אריה, כשהוא מגיע, ואריה יש לו בחיות את המלכות, כי יש לו מלאך בדמות האריה, שהיא גם, המלאך הזה כל כך גבוה בשמיים, זאת אומרת שהוא נמצא גם כאחד מגלגלי המרכבה, האריה והנשר. עכשיו, אז אלו כל חיה, יש לה גם במרכבה העליונה גם את הדמות שלה. וגם האריה הוא בעצם נמשל למה שדוד עצמו מגיע ממנו, ומה שאת ואתה מגיע ממנו. כולכם אריות, רק אתם התבלבלתם בדרך. כתוב בברכה ש... מה זה ברכה? זאת עובדה שכותב יעקב אבינו, שהוא בעצם גלגול האדם הראשון, שהוא בא לתקן את העולם כולו.
זה אותו יעקב שנקרא או יעקב והופך לישראל, והוא אומר לך ככה, אומר לו אבא שלו, יהודה, גור אריה יהודה. תראו מה תמון בברכה, או זה לא ברכה, זה מראה מי הוא יהודה, וזה את ואתה. אתם עריות, רק הפכתם לשפנים, עם כל מה שקורה פה. כל העריות האלה הפכו לדלמטים, גם לא דלמטים, הפכו לאלה שבורחים. עכשיו, אז בואו נראה רגע, אז מה בעצם, מה תמון בדוד? הרי הוא משבט יהודה, הוא עצמו אריה, נכון? הוא אריה יהודה, אז מה, הוא יפחד מאריה? אתה מפחד מאריה? עכשיו תראה, עכשיו תראו מה קורה פה. הרי לדוד יש, אמרנו, אלפי שעות דיבור עם הבורא, הוא מדבר איתו. הוא לא רק מדבר איתו, הוא מבין את העוצמה האלוקית, אז הוא כל כך משבח אותו, וכל כך מנגן לו שהנגינה של אדם שנמצא בשדה, הנגינה שתדעו זה התחברות אלוקית, כי קדוש ברוך הוא תדעו, לא ברא את עולמו, אלא בשביל שירה וזמרה. ומה היא השירה והזמרה? היא אליו. לא כמו שהיום, כל היום הוא שר לבחורה, עזבת אותי ועזבתי אותך ואני אוהב אותך וכל החרטות, זה מוזיקה מצד התומעה. השירה והזמרה של כל אחד ואחת מאיתנו צריכה להיות לבוראנו ממש. לכן ספר תהילים שכל כולו שבח והודיה לבורא, בכתובים, הוא הספר שמחזיק לנצח את עם ישראל. ספר שיש בו את כל הכוחות בעולם. חושב דוד, אבל אני רוצה להביא את זה, ואומר לבורא, כשהוא בא בגן עדן, והוא כבר למעלה, אז הוא אומר לבורא, כאילו, אני אומר את זה בלשון המשל, אומר דוד לבורא, יש מישהו בעולם שמשבח אותי, אותך, יותר ממני? לא בגאווה. אומר, תראה, כתבו פה את התהילים, אני כל כולי. אז הוא אומר לו, כן, יש. אתם מכירים את השיר, את המזמורים שאומרים, אמר לו, הצפרדע יותר משבחת ממך, כי היא כל שנייה, יות כיבב, כי כל שנייה, אתה עוד יש לך זמן לדבר עם אנשים, היא משבחת יותר. זאת אומרת, שהעניין הזה בקטע של דברי תשבחות, אבל זה אנחנו לוקחים את זה רק ככה בפואנטה, לא בשביל הרעיון. ואז אומר דוד המלך, כאילו, לצד הזה של, אומר לעצמו, הוא כבר יש לו שעות עם הבורא, הרבה שעות של נגינה, של תשבחות. אומר, רגע, האריה עכשיו שנכנס אליי, שלושת האריות האלה, אתה שלחת אותם, לא יכול להיות שהם הגיעו לפה, כי הרי הוא מבין שהכל זה ממנו. אם הכל זה ממנו, זאת אומרת, אין פה מקל. המקל, האריה זה מקל, מישהו מחזיק אותו. וכל המקל הזה בא לנסות אותנו. כל הריסוסים, והאכזבות שלך, והבוס המעצבן, והבעל המעצבן, והילד המעצבן, והאישה המעצבנת, כל אלה מכלול אחד של ניסיונות, שלא בטוח שאתה מצליח או מצליחה לעמוד בהם. כי אתה חושב כל היום על המקל, אתה לא חושב שיש פה מישהו שמחזיק אותו. אם אתה מלך ואתה אריה, אז אתה מבין שיש פה עוד מלך. וכשדוד מגיע למסקנה שיש פה התמודדות מול אריה, אז הוא קודם כל זוכר שהוא עצמו אריה. כי מה קיבל הסבא רבא שלו בעובדה שכתבו עליה? גור אריה יהודה, נכון? מה הברכה? הברכה פה, שזה לא סתם אריה, אני אקרא לכם את זה שלא זוכר את זה ממש בעל פה, אבל תראו מהי הברכה בסוף בראשית, גם משה שמברך, זה לא סתם ממשילים אותו לאריה. תראו מה כתוב. כתוב ככה, יהודה,
מדבר על יהודה במיוחד, כי זה היום שלו. אתה יודוך אחיך, ידך איפה? בעורף אויביך. עורף זה אותיות פרעו. כשאתה מחזיק את פרעו, כשאתה בא מהעורף, תחשוב, אתה מחזיק מישהו מהעורף, לא משנה איזה חיה, אפילו נחש, החיה הכי מסוכנת, שהיא נתפסת בעורף, איבדה את המשחק. גם אדם, אם אתה תופס אותו בעורף, ואתה יודע לפעול זה נכון, ואומר לך, השתחוו לך בני אביך. זאת אומרת, כל השאר, אתה המלך שלהם, כולם השתחוו לך. ואז הוא ממשיך ואומר, גור אריה יהודה, מטרף בני עליתה, קרע רובץ כאריה. ואז הוא אומר ככה, הוא כלבי, אריה ולבי זה אותו אחד, זה רק שלב בגיל שלהם, הוא כלבי, מי יקימנו? ואז הוא אומר, לא יסור שבט מיהודה, הוא מחוקק מבין רב. למחוקק זה אחד שקובע את החוקים, שהוא מלך ולא יסור מבין רגליו. עד כי יבוא שילו, זאת אומרת, עד שיבוא המשיח שילו, הוא נמשל המשיח, ולא יקעת עמים. עכשיו, אז אני רק לקחתי במוחד את העניין הזה של, של האריה, שזה בעצם אתה. יהודה זה אתה. אתה, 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 כן. אתה ששם, ואת ששם, את יהודיה, ואתה יהודי. זאת אומרת, אתה נקרא ככה על שם הסבא שלך. שהשם שלו, ביוד אי דלת וב, זה נמצא שם הבורא עצמו. באותיות, אותיות עם המון כוח. זאת אומרת, שלך נתנו לו יסור מחוקק, אתה ואת המלך. מה קרה לכם? מאיפה נפלתם? מאיפה נפלנו? זאת השאלה הרצינית. איך הגענו לדרגה ולמדרגה הכל כך תחתונה, שהשכיחה לך את הבסיס, שאתה בן של מלך, שאתה מפחד מתשקורת, אתה מפחד מכל מה שזז כעלה נידף ברוח, כי אתה מתייחס למקל ולא לבורא. עכשיו תראו, אתה לא מתייחס למי שמחזיק במקל, פה הבעיה. עכשיו, מה קורה פה בתוך העסק הזה? אומר דוד, כשהוא מתרומם, ילד, מה אתם הייתם עושים? מישהו פעם ראה אריה, תוקפני שהוא בא לטרוף, חיה לא פשוטה. דוד ניגש לאריה, והוא פונה לבורא עולם. הוא לא פונה שהוא מדבר, הוא רגיל לדבר איתו, כי הוא נמצא כל הזמן בשטח, כל הזמן בשדה, לנגן ולדבר עם הבורא. הוא אומר לו, הצילני נא מהאריה הזה, או זה, לא זוכר את המילים. הוא ניגש לאריה, ועוד העשה הזה, התלה בין שיניו, פותח לו את הפה, ועושה לו אבחה אחת, חצי ראש של האריה בצד ימין, חצי ראש בצד שמאל. ושני האריות הנוספים קופצים עליו, והוא קופץ משניהם, תופס את שניהם, ולא נשאר מהם שום דבר. לא גומר עם האריה, מגיע הדוב עם שני גורים. וגם הוא מתחיל, הוא ראה שהוא עסוק עם האריה, הדוב הולך לקחת כבש אחר, אבל הוא אומר, אני אטפל קודם כל בילד הזה. הוא לא רואה שהוא הוריד לו את המלך. ניגש לדוב, ותוך דקות ספורות, או דקה ספורה, דוד מפרק את שניהם לגורמים. פתאום דוד מבין את הכוח שהשם נתן בו, והוא כולה נער, לא איזה הרקולס ולא כל מה שהוליווד מחרטטת אותך. הכוח בכלל לא נמצא בגוף, הכוח נמצא בין מה של המוח לגוף. הכוח נמצא במידת האמונה שלך והיכולת שלך להבין שבורא עולם הוא חלק ממך, הוא מלך העולם ואתה בדרגה שנתן לך למלוך פה בשמו, אבל תהיה מלך, תהיה מלכה, אל תחרטטו. מלך זה משהו פנימי, מלכה זה משהו פנימי. אין קנאה, אין ריב, אין תוכחה,
אין כל הדברים שיש לכם היום, הפרסומות לא עובדות עליהם, שום דבר לא עובד עליהם. ואז דוד, לא, מה הוא עושה? כי האריה חיה טמאה. אז הוא משאיר אותה בשדה, מהכבש המסכן הזה, הוא שוחט אותו. מה הוא עושה? הוא עושה סעודת עניים, ככה צריך לעשות. הרי נעשה לכנס. נער הרג 3 אריות ו3 דובים בדקות, זה לא דבר פשוט. אז הוא אומר, מלבד שאתה מברך, ברוך שעשה לי נס במקום הזה, לא רק זה, הוא אומר, אני שהצלתי את חיי וחיי הכבש, אז אני עושה סעודת עניים. מהבשר של הכבש, הוא עושה סעודת עניים. ככה סעודת לוקח את העניים, כי הסעודה לעניים יותר חשובה. ואז הוא מזמין את העניים, עושה להם סעודת עניים. הוא גם לא מספר להם מה, הוא רק אמר, היה לי נס. ואת האור, לא של החיה הטמאה, את האור שעליה כותבים ספר תורה, האור של הכבש, הוא הופך אותו למעיל. הוא הופך אותו, למה הוא הופך אותו למעיל ולבגד? שהוא תמיד יזכור איזה נס עשה לו השם. עכשיו, כשהוא מגיע עם המעיל הזה לשאול, אחרי שהוא רואה את המודעות, ואז מתנהל שם, אומר לו, מה באת אליי? לך חזרה לזה. וגם האחים שלו, יש לו אחים, כולם, כל אחד 2.5 מטר, כל אחד יותר יפה מהשני. אומר לו, האח שלו גם מכסח אותו, אומר לו, מה באת לפה? מה באת לפה? אתה השפיל אותו עד אפר, אתה באת לאחור אותנו, לא מספיק, אנחנו מתביישים בך, ואתה עכשיו באת עכשיו לחפש גבורה. מסכן, הדוד הזה, איפה שהוא זז, יורדים עליו, איפה שהוא הולך, רק מכות בראש, מהאחים שלו, אפילו מאבא שלו. רק אמא שלו היא זאת שתומכת בו, שיודעת שהוא הכי טהור בעולם. הם כולם חושבים אותו למוזר, לממזר. ומה שקורה כאן, אז הוא, שימו לב למפגש. ותכף אני אגע במפגש הזה ואני אסביר איך זה, מה כל הקשר הזה. המפגש בעצם עומד כאן בין שני מלכים. כביכול, זה מלך שנקרא משבט בנימין, שאול, שהוא רואה שהוא לא יכול לצאת למלחמה מול גוליית. זאת אומרת, מה זה גוליית? אמרנו, גוליית, שם אתה מגלה, או את מגלה, מי אתה באמת, ואיפה הבורא נמצא, אם הוא נמצא או לא נמצא. ואז מה קורה? עומד, ואז הוא בא, יש פה את הדו-שיח הזה בין שניהם, בין שאול לדוד, ושאול אומר לו, תשמע, זה שיש לך אומץ, כל הכבוד. אבל בשביל לכם, עם אחד שהוא מנעוריו, איך שגדל, איך ששמו אותו, מרציא אותו מהריסה, הפכו אותו הפלישתים ללוחם, ראו שהוא ענק, כבר מגיל תינוק, כבר מאח סלעים. אז מה, עושים אותו לוחם על, עושים לו שריון, כוחות, עכשיו תבינו, הכוחות של גוליית זה לא רק פיזי. זה גם כוחות רוחניים, מצד העשית. בקיצור, אז אומר לו, שאול אומר לדוד, אומר לו, תראה, זה שאתה מוכן ללכת, בסדר, זה אומץ והכל, אבל מה? אז הוא אומר לו, קודם כל בוא, עכשיו, דוד הוא נער, שאול הוא משכמו ומעלה, זאת אומרת, אין דברים יוצאים מדי פשוטם, זאת אומרת שגם הוא 2.5 מטר גובה. זאת אומרת, הוא גבר רציני, המלך הזה, מרשים, שאול. ואז הוא מביא לו את הבגדי מלחמה, הוא קורא למשרתים, מביאים את הבגדי מלחמה של שאול שיוצא למלחמה. עכשיו, דוד שם את הבגד על עצמו, ואז מתרחש ממש נס. שאול, שהוא גדול ממנו, טק, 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 הבגד נהיה מתאים בול לדוד. הכל מתקפל, הכל מסתדר, טק, בול עליו. דוד מסתכל על עצמו, רואה, אבל הוא חכם. אומר, רגע, תהיה פה עכשיו עין רעה. העין רעה תתחיל והמלך עצמו. יגיד, רגע, הילד הזה פתאום החליפה שלי, המלכותית,
הפכה להיות הבגד שלו. אז הוא ישר מוריד את הבגד. וגם אומר, איך יכול להיות ש... כאילו שלא יבינו פה, הרי מתרחש פה איזה סוג של נס. ואז מה קורה? הוא מוריד את ה... אז הוא אומר לו, לא, אני לא צריך את זה, זה גדול עליי, אני... קשה לי ללכת עם זה, עם ה... אני... ואז הוא שם חזרה את המעיל שעשוי מאור הכבש שניצל מהאריה. ואז הוא אומר לשאול, אמר לו, גם את האריה וגם את הדוב. הוא אומר, ניצח עבדך, זאת אומרת, הוא אומר, אתה המלך, אני העבד. את כל אלה, אז הוא אומר לו, אני, השם עזר לי, נלחמתי עם אריות ועם דובים. אז מי שנלחם עם חיה, שהיא בטח מאומנת לטרוף, אז וניצח אותה, אז האיש הזה לא כזה חזק כמו שאתם כל כך רועדים ממנו, ולאחד כמוני שבא עם אמונה. ואז הוא אומר לו, קח איתך רומח, קח איתך איזה רובה, קח איתך איזה מרכבה, קח איתך איזשהו מרכבה תרתי משמע, שזה טנק מרכבה ויש מרכבת לוחמים. הוא אומר לו, קח איתך בצל המלחמה, לפחות מצויד, קח איתך איזה מג, קח איתך איזה טיל, כתף, שום דבר. אומר דוד, אני הולך בשם השם. הוא לא רואה כלום, הוא רואה רק את בורא עולם. ואז מגיעים למקום שנקרא עמק האלה. עם ישראל מצד ואלה מצד, ואלה יודעים שמי שינצח פה, או שתתקיים הברית שעליהם חתמו, או שלא תתקיים ותהיה מלחמה. אז אלה יושבים פה, ואלה יושבים פה, והוא נמצא בעמק. כל העם פה וכל הלוחמים פה של הפלישתים מקיפים את הכל, ממש זירה. ופה הקרב לא לוקח הרבה זמן. מה כן לוקח? המילים. המילים שמוציא גוליית מהפה, אלו המילים שכל מילה שהוא אומר, יש רעידת אדמה, שתבין, הוא מכשיר תדרים, הייצור הזה, מחשף על, והוא מקלל, אומר, מי זה האלוהים שלכם? אני עכשיו מראה לכם איך אני מוחק את העם שלו באבחה. הנה, הם לא יכולים להתמודד נגדי. זאת אומרת, הם, שהם שליחי האל, הם לא מסוגלים להילחם עם אחד כמוני. זאת אומרת שהאלוהים שלהם לא שווה כלום. זה בדיוק מה שקורה היום. המלחמה באקלים זאת מלחמה של דוד בגוליית. ועידות האקלים זה אותיות אלוקים. מודרני זה אותיות נמרוד. מתייצבים כל הגופים האלה במרידה בבורא עולם, כמו שעשו דור הפלגה, ובונים מגדל שראשו מגיע השמיימה עם הנסה וקסה ופסה שלהם, ועם מטומטם שחסר שכל וחוט שדרה, שאיבד את כל הישות ואת כל הכוחות הפנימיים שלו, הולך ולובש ג'ינסים עם חורים ומזריק לעצמו, זריקות שמחסלות אותו. עם שלם של 6 מיליון ויותר מאמינים שגבר עם גבר, ראש הכנסת שלך, במצד הגאווה שהקדוש ברוך הוא מעיד על מי שנקרא רבנו הענב מכל אדם, ואלה שמים לו בעיר שלו, בעיר הקודש, ואתם לא מוחים,
והוא שם לך והוא קורא לזה מלבד מצד התואבה, הוא נלחם איתו בגאווה. זאת אותה גאווה של גוליית שמתרחשת כרגע בדיוק, והגוליית ודוד זה להבין מתוך המילים, דוד זה שם יהודה, זה שם השם, שזה אמור להיות אתה או את, וגוליית זה מלשון שהשם רוצה שתגלה אותו כי הוא מסתתר. והוא עושה לך את כל הקשקשת הזאת, ודוד היחידי שמכל העם הזה קולט את הרעיון. ולכן הוא מחזיק את המלכות הזאת לנצח. כי בכל שלב ושלב שהוא עומד בו דוד בימי חייו, הוא מחזיק את הבורא לימינו, מעליו, מתחתיו ולשמאלו. זה אנחנו צריכים ללמוד איך עושים. אם נלמד את זה, זה לא נמצא בשמיים, זה לא נמצא מעבר לים, לא מעבר להרים ולא מעבר להרי החושך, ולא מתחת לאדמה, ולא בארץ העגולה, ולא בארץ השטוחה של כל השטיחים. זה לא נמצא שם. בפיך ובלבך לעשותם. אם אתה רוצה או את רוצה להתחבר לבורא עולם, זה מתוך תובנה, גילוי ודיבור. שם אתה מנצח את הכל. ואם אתה רוצה לנצח, אז תלמד קודם כל את שדה הקרב. איפה אתה נלחם? ופה צריכים לעמוד, להיות נחושים, ממוקדי מטרה, קמים ונלחמים. מה המלחמה פה? ופה נלמד כולנו מאותו רגע שבו עומד דוד מול גוליית. הוא שומע את הכללות שזה מקלל את בורא עולם. הנפש שלו לא מסוגלת לשמוע את זה. והוא בא עם כל הכוחות הפיזיים שיש בעולם, קראנו בהפטרה של השבוע, לא בכוח. לא בכוח השם. אתם לא תנצחו בכוח כי אין לכם את הכוח הפיזי. כי אם ברוח, כי אם ברוחי, אמר השם. הניצחון הגדול של כל המלחמה הזאת בגוג ומגוג זה מלחמת ההגיה, מלחמת המחשבה הפנימית שלך שקודם כל מבינה את מה שקורה ואתה מנצח ברוח. הניצחון האמיתי הוא ניצחון הרוח, בו הרוח מנצחת. כי אתה לא יכול להילחם עם השריון של גוליית. כי אין לך שריון כזה, כי השם לא צריך שיהיה לך כזה. כשדוד ניגש לאריות, משסע אותם כשסע הגדי. אז גם גדי צריך לדעת לשסע. אבל הוא בא ומשסע את האריות שמולו. וכשאתה לוקח, או כשאנחנו בעצם, כל אחד מאיתנו, הכניסו לנו באוליווד ובן יהודה ובכל האילומינצים שהסיפור של דוד וגוליאת של איזה אחד שרירן 18 מטר מול נער עם רוגטקה בכוון פוגע, זה חרת. יש פה בכלל דבר אחר לחלוטין, כי התנך הוא לא אוליווד. התנך הוא לא סיפור כפשוטו, כי כתוב כי הכל כל יעקב, פעמיים כל. והידיים ידי עשיו, הידיים שמציירות את הסרטים המצוירים שהרגילו אותך, והבמאים שביימו את הסרטים של החרטות, אתה צריך לשלוף את הדיסקים האלה מהמחשבות שלך, את כל התוכנות שתכנתו אותך, את היית הילד, ולהבין שכל התורה הזאת היא רק אותיות. ודרך האותיות האלה השם ברא את העולם כולו, ודרך האותיות האלה הוא יתקן את העולם כולו. והוא ביקש מאחד בלבד, אותו מלך, שיקח את האותיות האלה ויעשה מהם כתר מלוכה. וזה נתון שאת צריכה לעשות ואתה צריך לעשות. כי
כתר מלוכה מהאותיות. רבי עקיבא היה יושב וממלא כתרי אותיות. עמד משה רבנו והסתכל, אמר, מה זה כתר אותיות? הוא כתר את כל האותיות והפך אותן למלכות. משה הסתבך עם זה. ופה נקודת האיזון, שאנחנו נבין את מה שמשה אז כביכול לא הבין. אמר לו, תן את התורה דרכם, דרך, יש לך את רבי עקיבא, תן לו. צריך להבין את זה. עכשיו, אמר לו, מה אתה נותן את התורה דרכי? זה יודע לכבוש ולצטט על קוצו של יוד. יוד אמר לו, זו אותה נקודה שננעצת, שהיא בעצם אות יוד, שאתה כותב עם אותו שפיט של נוצה, זה האות יוד, שהיא שם השם. וליוד הזה אתה עושה כתר. מי שמכיר, זה כתרי אותיות, זה מין קו כזה עם נקודה למעלה. והוא היה דורש בכתרי אותיות, רבי עקיבא. על הכתרים, ומשה לא הבין מה הוא מדבר בכלל. משה שראה את העולם, אמר לו, אם יש אחד שאני לא מבין, מה אתה נותן את התורה לי? תן את התורה לרבי עקיבא. רבי עקיבא בעצם מעמיד 24,000 תלמידים, שאותם תלמידים בסוף חוסר כבוד הפסידו, הפסדנו כולנו את כל החוכמה ואת כל העולמות. אנחנו מתאבלים על זה שנה אחרי שנה, כי לא עושים חתונות, לא עושים מוזיקה, מגדלים זקן מנהגי אבלות, על אותו רבי עקיבא שהפסדנו את חוכמת תלמידיו. ואז הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, ונתן לרבי עקיבא לקיים עוד 10 תלמידים, שהם בעצם אספו את התמצית של כל החומר שהפסדנו, והראשון בהם זה רבי עקיבא עם הזוהר הקדוש, והשני בהם, זאת אומרת, לא שהראשון או שני, זה רבי מאיר בעל הנס, שהם שניהם, בכל מילה שלהם בגמרא, היא בעצם מילה שהיא, כל עוד שהם כתבו שם, וכל הסבר, מלמד אותך את מהות החיים עצמם, ואתה יכול לקבל את החוכמה האמיתית שגלומה שם. עכשיו, תראו, הדברים האלה הם בעצם אותו רעיון של אותו מפגש שבו עומד באותו עמק כל העיניים נשואות. גם היום כל העיניים של כל העולם נשואות על העמק הזה, על, זה נקרא עמק האלה, אבל תפכו את האותיות, זה או עמק הלא או עמק האל. הלא והאל מתחלפים. אתה צריך לדעת שניהם, זה כאילו אתה צריך לדעת לאן אתה לוקח את זה. לא, זה פרשת. האל זה בתוכך נמצא. ואז מה קורה? עומד דוד, ופה המלחמה מוכרעת במשפטים. הקללות שמקלל גוליית, וההשפלה והגאווה העצומה שיש למכונת מלחמה הזאת, וכל מילה שהוא אומר עושה רעידת אדמה, שתבינו. ודוד הולך בסך הכל אוסף 5 חלוקי אבנים ושם בתיק, אפילו לא מראה שיש לו אורות ארוגת. והוא בא לדוד, והוא בא לגוליית, אחרי שהוא קילל ואומר, הוא צועק שם לשאול ולעם ישראל שמקיפים את כל הגבעות. הכלב אנוכי, מה אני כלב? הוא מודה שהוא כלב. ואז הוא אומר, הכלב אנוכי שאתם שולחים לי את הילד הזה, מה, אתם לא רואים מי אני? פה מידת הגאווה, הקדוש ברוך הוא מעלה, כשהוא רוצה להפיל מישהו, הוא מפיל אותו מהמקום, מעלה אותו, מעלה אותו, מעלה אותו, מעלה אותו. למה? כי מלמעלה, אם לא החזקת את הנפילה שלך בלי לקום, כמה שאתה נפילה ממקום גבוה יותר, הגוף מתרסק לאיברים איברים. ולכן, עם כל עם כל הקטע שפה ניצב פה, אז בעצם הדוסיה, המלל בין שני הכתבים והקצוות. עומד גוליית
ומקלל ומשפיל, כולו גאווה. בא אליו דוד ואומר לו את המשפט הזה, ופה בשמיים הרי ישנם מלאכים, יושב בורא עולם, מה שמתרחש בעמק רואים אותו בכל העולם, ואומר לו את המשפט הזה, אתה הבלעם הזה של הביל גט של היום, וכל הביוב הזה וכל היצורים שסובבים אותנו, אין מתוכנו ואין מצדדנו, עם איראנים ואם זה לבן בבית הלבן ואם זה הגרמני ואם זה כל אלה. אומר לו, אתה בא אליי בחרב ובחנית, אתה, זאת אומרת דוד של היום, אומר, אתה בא אליי עם טכנולוגיות, עם לוויינים, עם תוכנות, עם טנקים, עם מטוסים, עם שריון, עם רחפנים, כל הכוח הפיזי שיש בעולם, אתה בא אליי לדוד. ואתה בא אליי בגאווה, אתה בא אליי בכוחניות. אומר לו, אתה בא אליי בחרב חנית ובשריון. כל מה שעכשיו אמרנו, זה מה שקורה בפועל. והוא אומר לו, אבל מי אני? אני הקטן, אני יהודה, אני דוד. בא אליך בשם אותו השם, אותו חירפת. זאת אומרת, אני בא אליך רק בשמו של טבוע בי. אני יהודי, אני יהודה, אני זה שהוא מלך שהשם בחר בי ולא בך. אתה, הוא נתן לך את ההזדמנות, נתן לך להיות, הרי אנחנו אחיינים, אני אומר זה בשפה שלנו. אומר לדוד, אני בא אליך בשם אלוקי צבאות, אותו אתה חירפת. במשפט הזה, בשמיים יורד הדין. הוא קילל את הבורא. בגלל המרד שלו בבורא, הקדוש ברוך הוא לוקח את דוד ונותן לו חלוק של אבן בתוך גומיה, ועושה לו שמה סדרה של ניסים, נס אחרי נס, למען יראו העולם כולו שהוא באמת מייצג את השם. אין שום יכולת בעולם שנער מול מכונת מלחמה כזאת יש לו איזשהו סיכוי בעולם לנצחו. הניצחון הוא ברוח, הניצחון הוא בדיבור ובאמונה השלמה של דוד, שהיא בעצם מקנה לו מלכות עולמים. מה זה מקנה לו? היא מקנה לכולנו, כי בכל אחד ואחת מאיתנו תמון הפוטנציאל שנקרא דלת וו דלת, שזה האלוקות. כי אתה כבר קורא לעצמך אלוקות, כי יהודי זה שם השם, ואם אתה כבר קורא ומשתמש בשמו של השם, תהיה מלך, תוחז במלכות. ופה הניסים שקורים, הרי מה קורה שם? בתוך השריון שמקיף אותו, שהוא בלתי חדיר לשום דבר, ובטח לא לאבן שנזרקת מחתיכת גומיה, כביכול. זה כמו לזרוק אבן על טנק. מה יקרה לטנק? תזרוק עליו, אפילו לבנה. הלבנה תתפוצץ, נכון? מה אתה כבר יכול להועיל לטנק עם אבן? אבל עובדה היא, שמה שעושה לו הקדוש ברוך הוא, פותח לו את השריון, פה בין המקום, מכניס לשם בול את האבן. האבן חודרת לו, קטנה, חודרת לו לתוך המוח, ושמה מרסקת לו, נכנס מלאך, ושמה מרסקת לו את כל העסק. ואז מה קורה לו? הוא, נכון שהאבן באה ככה, הוא צריך ליפול אחורה. כי זה אבן, הוא נופל קדימה, עם כל השריון שלו, כל הנפילה שלו, זה עוד רעידת אדמה. כל האדמה מזדעזעת, והראש שלו חתיכת ראש,
דוד הוא רק נער, החרב יותר גדולה ממנו, והוא מבקש מהעוזר שם, בוא תוציא לי את החרב שנוכל להוריד לו את הראש. והעם מבין, במיוחד הנשים מבינות, את הכוח שגלום באותה, זה גוליית הזה, זה משל אמרנו למה שקורה היום. ואנחנו חייבים לנהוג כמו דוד. עכשיו, מה קורה פה? הנשים מבינות יותר מהגברים, שתבינו. כי יש פה מלך, ואז הן יוצאות אחרי הניצחון הגדול בשירה. כי אמרנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה בשירה. אין דבר יותר חזק מהשירה והנגינה. כל עולמו ברא בשביל ניגון וזמרה ושירה. ויוצאות אנשים, כמו שיצאו אנשים קודם עם תוף מרים, יוצאות אנשים, ופה אנשים, יש להם בינה יתרה, הן מבינות יותר מהגברים. ולכן בזכותם ניגאל. הן מבינות את הקטע של המלחמה הזאת. הן מבינות ששאול הוא מלך קטן, ודוד הוא מלך גדול. ואז הן יוצאות בשיר הזה, בשירה הזאת, שאנחנו מכירים את זה, איכה שאול באלפיו, ודוד ברביבותיו. זאת אומרת, שאול יכול להכות אלפים, להות א', לאלף, אבל דוד יכול לחסל את כל הערב רב, את כל הרבבות, את כל הרב, את עשיו, ואת הפלישתים, זה לא משנה, עיקר שאול באלפיו, ודוד ברביבותיו. רבבה זה 10,000. ודוד הקטן, וזה אנשים, יוצאות והן אומרות את האמת. זה הורג את הרבבות, את כל הרבנים, את כל הערב רב, את כל הרב יעבוד צעיר, את כל מה שנקרא בלשון הרב, לשון השלילה. ואנשים יוצאות במחולות ובשירה גדולה. שומע את זה שאול, ומבין איך הקטינו אותו, ומאותו רגע הוא הופך ליריב הכי גדול, והשונא הכי גדול של דוד. ועכשיו אני אגע בסיפור של יהודה, שתבין את ההשתלשלות, ותדעו שבשעות האלה, בו הקדושה נמצאת בשיאה בעולם, ודווקא בתוך המקום שנקרא תמה, מתה זה תמה, וגם מתה, וגם הפיסטוק הזה. ואם אתה מצליח לעלות בו דברי קדושה, שהם דברי אלוקים חיים, ולא תשמעו את זה משום רב, משום רבנים, משום דרשנים, לא תשמעו. בשום אופן לא תרשמו. ואם מישהו מחר ישתמש בזה, הוא רק העתיק ולא הביא גאולה לעולם, כי הוא לא הביא דברים בשם אומרם. עכשיו, ופה אני עכשיו אחזיר אותנו לסיפור הכללי של המהות שלנו, שממנה ובזכותה אנחנו יכולים להגיע לאן שנגיע. בסופו של תהליך, לכן, אל תפחדו מכלום. גם אם השואה הזאת תלך ותגדל, מי שיוחז בשם יישאר, ולא סתם יישאר, יישאר מלך. ופה אני רוצה רגע לגוע ביהודה ובגבורה העצומה שלו. למה יהודה בעצם זוכה למלכות, ולמה ממנו מגיע דוד המלך. ובואו נעשה סדר בדברים של לסכם אותם. ותהיו קשובים.
יהודה, מי זה יהודה בעצם? יהודה הוא הבן הרביעי של לאה, שהוא בעצם, בסיפור הרציני, בעצם הוא זה שאחראי על כמה דברים מאוד מאוד לא טובים. הראשון בהם הוא זה שלוקח, וזה בלתי נתפס בכלל מה שהוא עשה פה, לגנאי כביכול. הוא יודע שהאבא שלו הוא סוג של מלך העולם. הוא יודע מי זה אבא שלו. יעקב, הוא יודע מי זה אבא שלו. והוא יודע שאת יוסף הוא אוהב יותר מכולם. אז מה? אז אני נותן לך, אז תחשוב רגע שאתה פוגע במה שאבא שלך אוהב יותר מכולם, אז תגיד שזה קנאה? יכול להיות. אבל פה זה יותר מקנאה, כי השיקולים, זאת אומרת, הקנאה הזאת היא עברה את כל האחים, כמעט. כי בנימין עוד לא נולד. ואם אתה מבין שיוסף זה הבן האהוב של אבא שלך, ואם אתה תפגע בבן האהוב של אבא שלך, אתה גם, לא רק זה שתפגע ותגיד שהוצאת את הקנאה באותו ילד, אתה פוגע באבא שלך, שאתה יודע מראש שהוא גלגל רביעי במרכבה, איש קדוש ומורה מעם ונפלא, ואתה פוגע בו פגיעה אנושה. ואתה עושה בשביל לפגוע בו, אתה עושה שלושה או ארבעה דברים. הראשון, בהתחלה הוא כביכול, יש פה אח ראובן שהוא מנסה להציל את יוסף. הוא באמת ניסה להציל אותו בכל ליבו, אבל לא הצליח. כי יהודה היה יותר חזק, ואז הוא אומר, בוא נמכרנו לישמעאלים. אבל לא רק המכירה של לקחת את הבן הקדוש, אחד מהאחים, ולמכור אותו. יש פה יותר מהדבר הזה. יש פה דבר שהוא גם הולך לאבא שלו. וזה מעשה שטן, לוקח, מה הוא לוקח? שעיר עיזים. והשעיר עיזים, הוא ממלא אותו בדם, וממלא את הדם שלו, כי הדם של השעיר הוא מאוד דומה לדם האדם. ומביא אותה בקוטולת הפסים, ומביא אותה ומשקר לאביו, ואומר לו את המשפט הזה, הקרנה הקוטונת בן חי. זאת אומרת, הוא קובע לו עובדה. הוא רק רוצה רק את האישור, הקרנה. המעשה הנורא הזה של איש קדוש, או אנשים קדושים כמו הבנים, בלתי נתפס. יוסף מסכם את זה בסופו של דבר, אומר, אתם חשבתם לרעה, עשיתם את זה מתוך יצר הרע. אבל הקדוש ברוך הוא חשב על זה לטובה. כי בזכות זה הוא יגאל את העולם. מהרוע, מהצד הרע של היצר הרע, הוא יביא גאולה לעולם. ואיך זה קורה? תהיו קשובים, אני לא יודע מישהו ער פה, כי רק לייק אחד יש פה של משה. וכל הלייקים נטעו, מה אתה אומר משה? כולם ירדמו? אין להם כוח באצבע, טק, טק. אז יש מישהו פה, יש מישהו בבית? מישהו מקשיב? תנו רגע סימן חיים בלייק או בזה שאתם פה, שנדע שאנחנו לא משנה, יראו את זה מחר, מי שכולם נרדמים. טוב, אז אומר להם יוסף, אתם חשבתם לרעה, הקדוש ברוך הוא הפך את זה לטובה. נשמים מורדמים, רק ההערה היחידה היא הרגע נכנסה. אתה מבין איפה אנחנו חיים? הנה, אלינור היא המצביעה הגדולה. כל הכבוד, אלינור, אין לך, הנה גם שרה פה. בקיצור, אז תראו, אז טוב שאת תראה, ולא הרדמתי אותך, אבל לא, בקיצור,
שימו לב מה קורה. אומר, אומר להם, מה קורה שבעצם, על יוסף אני מדבר, שזה מגיע לה, אז תמיד יש פה הרבה, בתוך הסיפור הזה, המון שאלות, איך זה יכול להיות? הנה אשר רק מקשיב, הלאה, בסדר גמור, מקשיב רב קשב. עכשיו, ואז מה קורה? בתוך הסיפור, בתוך כל הקטע הגדול הזה, יש פה את כל התכלית שלנו כרגע, וגם נבין איפה הדברים עומדים. תהיו קשובים, מי שער, ובהקשבה, תהיו קשובים, זה מאוד מאוד חשוב. אז אלה שיראו את זה מחר, אז יבינו מה מדובר. מה המהות שלנו בכלל? בוא נשאל שאלה, מה המהות שלנו בחיים האלה? אנחנו באנו לפה לתקן. כל אחד ואחת, אין הבדל בין איש לאישה בשמיים, שתבינו, זה נשמה, נשמה אחת. כולנו נשמה, כל היהודים, כל אלה ששייכים לאותו שבט יהודה, זה כולם אחד או אחת. ובעצם כל אחד מהאבות הקדושים שבעצם מסמלים את אבות לא רק של עם ישראל אלא אבות העולם כולו, כי אברהם הוא אב כל העולם בא ממנו, וכל הישמעאלים, עשיו זה נכד שלו, הסינים והיפנים והקוריאנים, כולם לוחסנים למיניהם, הם כולם בניו, כי אלו בני הפילגשים. רק השחורים הם מהצד של השחורים של אפריקה, ואלה הם מהצד של חם, שהם כוללו, זאת אומרת שם הייתה כללה שיהיו, לא משנה, אבל לא, זה לא הקטע. אבל העניין הוא של שכל הסיפור של התיקון הזה של העולם, הוא מתחיל בתוך העניין שבעצם האדם הראשון חטא. צאו רגע מכל מה שלמדתם, כל ההוליווד, מכל הסיפורים. האדם הראשון הוא לא חטא באכילה, נקודה. האדם הראשון חטא בפה. אבל לא במה שהוא הכניס לפה, במה שהוא הוציא מהפה. וזה דבר חשוב, כי כולכם הייתם בטוחים, אכל משהו, השתגע, ממש לא. האישה היא אכלה, והיא חטאה בחטא האכילה, שזה גם פגע לה בגוף. בשביל זה המחזור החודשי, בשביל זה בעצב תלדי בנים, בשביל זה כל הצרות שיש לאישה, שהיא כביכול חלשה יותר, אבל מצד שני יש לה את אותו כוח של אותו נחש שבעצם נצמד אליה. אז עכשיו, אז האדם הראשון חטא במוצא פיו. ממה הוא חטא? לא באכילה, אל תתבלבלו. הוא, ואני אגיד לכם איפה החטא נמצא ואיפה הקלקול נמצא. כשהאישה חוטאת או מחטיא אותה הנחש, היא מבינה שהיא בעצם, כי אמרו לה שהיא תמות, היא ראתה כביכול את המוות, כי ברגע שהעולמות הפנימיים שלה השתנו, היא ראתה שהיא הולכת למות. לא כתוב באיזה גיל, אבל היא ראתה את המוות, מה שקודם לא היה. אז אמרה, מה, אני אמות לבד? והוא יישאר פה? הוא יביא לו אישה אחרת? השם יביא לו אישה אחרת. אני אעשה הכל להחטיא אותו. ואז מה היא עושה? היא מגישה לו את האוכל, את, את הפירות, כמו שובים, סלט פירות. ובתוך הסלט פירות יש גם את הפרי הזה.
האדם אוכל את אומו, הוא בכלל לא יודע שהוא בעצם נמצא, הוא יודע שהעץ שמור, הוא מקיים מצוות בוראו. עכשיו, מה קרה פה? כשהוא אכל מתוך אותו פרי, הוא פתאום מרגיש משהו שמשהו קורה לו, בעולמות הפנימיים שלו, במחשבות, כמו אחד שלקח איזה סמים, ופתאום הוא רואה, אתה יודע, שלוקחים סמים, רואים דברים כביכול טובים גם, מרחפים. ואז הוא לא מעכל, זה אומר, בטח, זה פה משהו מעניין מה שאכלתי, אבל לא מתייחס לזה בכלל, הוא לא חשב לרגע שהיא אכלה, והוא פיתה אותה, הוא לא היה שם. ואז הוא אומר לה, תגידי, מה זה הפירות האלה שנתת לי? מה זה הדבר הזה? ואז היא גם רומזת לו שזה משם. ומה שקורה פה, הוא לא מוחה. הוא לא מוחה בפה. היא נתנה לו לאכול, אבל הוא, שלא ביודעין חטא, היא לא אמרה לו מה הוא אוכל. זאת אומרת, ופה מגיע הניסיון שאיתו הוא נכשל ומפיל את כולנו עד היום, והיחידי שמתקן את זה זה יהודה. ואחרי זה דוד. לכן פה נחתם הגולל על אותו תיקון של אכילת פרי עץ הדעת. מה קורה? עומד האדם הראשון, מבין שפה נעשתה הבעיה, אבל הוא עדיין לא אשם. ואז מתגלה אליהם בורא עולם בגן, והוא שואל אותו, אייקה, הם שניהם מסתתרים. הם יודעים שהולך להיות משפט. עכשיו, גם האייקה זה לא מה שאתם חושבים, זה לא איפה אתה. שואל אותו, איה הקפאי שלך, אתה מורכב מאותיות. כל אחד מאיתנו מורכב מאותיות עבריות, כי השם ברא את העולם במאמר. וכל דבר שנקרא בריאה ויצירה, זה בצירוף אותיות. נכון שויצר את האדם, וגם באיבן את האישה, זאת אומרת, זה בנייה וזה יצירה, אבל כתוב שהם נבראו. קודם כל, הם יצורים שנבראו באותיות, במחשבה. כל המערכות שלנו פועלות באותיות עבריות. עכשיו, אז קודם כל, מה למדנו? למדנו שהאדם לא חטא באכילה. הוא חטא, וזה חידוש עצום. צריכים להבין את זה. זאת אומרת, זה לא לומדים בישיבות. הוא חטא בזה, תשימו לב עכשיו איפה החטא, במשפט. משפט זה גם מה שמוציא מהפה, ומשפט זה מה שהשם עושה לו. הוא אומר לו, אמין העץ אשר אמרתי לכם, לא תאכלו ממנו אכלת. הוא לא עונה. בשלב הראשון, מה הוא עושה ככה? מצביע. אתה רואה אותה? היא נתנה לי לאכול, אני בכלל לא ידעתי מה אני אוכל. אז אני זכאי, היא, לך אליה, היא האשמה. האישה אשר נתת עמדי, היא האשמה. הקדוש ברוך הוא אומר, אצלו הכל משפט צדק ואמת, אומר לו, אז למה לא מחית? נתנו לך, היית צריך לשבור עולמות, והיית עכשיו זכאי. והעולם היה מתקן, והייתי בורא לך אישה חדשה, בלי נחש, והיית עכשיו מקים עולם חדש. למה לא מחית בידה? למה לא אמרת לה מה עשית, אוי ואבוי לך? מפה עליה נגזר מה שנגזר, ועליו נגזרה
את הבעיה של מימן מהאדמה, שגם היא נהנשה, גם הנחש נהנש. ארבעה נהנשו פה, האדמה, הנחש, האיש והאישה. והאיש, העונש שלו, כאילו מבחינת הדין, הוא רק בגלל זה שהוא לא מחה. בגלל שבפה שלו הוא לא דיבר, לא הודה. תודה, תגיד, שמע, אכלתי, טעיתי, פשעתי, מודה, ועוזב ירוחם. הייתי, עוזב לך הכל, בלשון ההודעה. וכל העולם עכשיו נפל נפילה בגלל המילים שהוא לא אמר, או שהוא אמר, האישה אשר נתת עמדי, האשים אותה, וקרה מה שקרה, ואז העולם צריך לעבור תיקון. התיקון הזה מגיע לשלב, כל מיני תיקונים שעושה אברהם, כל אחד מהאבות מתקן משהו אחר, בקלקול שעשה האדם. יעקב, הוא באופן אישי מתקן את הקלקול של 130 שנה של הזרע לבטלה. זה יעקב. ויעקב אמור להוציא 12 שבטים, שכל אחד מהם יעשה תיקון אחר בעבריו של האדם הראשון. ובשמותם יש פה ראובן, שזה ראייה שהוא ראה, ושמעון ששמע, האדם הראשון, ולוי מלשון הלב, אפילו שזה לא בבית, גבעה ובית מתחלפות, מהאטבש, ויהודה. יהודה, בברכה של יעקב, אתה יודוך אחיך. יהודה הוא זה שבעצם צריך לתקן את התיקון הסופי. והשטן משחק לרגליו ומפיל אותו שלב אחרי שלב. וכשהוא יוצר לו קודם כל, כי השטן יודע שברגע שיתוקן האדם הראשון, יתוקן העולם כולו והתפקיד שלו נגמר בעולם הזה. ולכן השטן יעשה הכל להסתין, להפוך את זה לכמה שזה יותר מתמשך, וזה המצב שלנו כרגע. כי גם כרגע השטן פועל בתוכנו והופך אותנו למה שאנחנו בחוסר יכולת לתקן כביכול. אבל כשאתה מבין, או את מבינה, את הדברים האלה שהם בעצם מתוכם, ניתן להבין גם כשאתה מכיר את הבעיה, אתה גם מכיר את התיקון. ושימו לב מה קורה פה. יהודה בעצם מתחיל להידרדר, שהוא בעצם הוטמה בו יכולת ההודעה, שהיא מתקנת את האדם הראשון. והשטן מתלבש עליו יותר מכולם. וכאן מתחיל הסיפור עם יוסף, מכניס לו את יצר הקנאה. תדעו לכם, כתוב 1,000 מיתות, אומרים חז"ל. 1,000 מיתות ולא קנאה אחת. זאת אומרת, אדם עדיף לו שימות 1,000 פעמים. ימותו איתו עוד 1,000, אבל לא יקנה פעם אחת. כי הקנאה היא בעצם הערס המוחלט של העולם. קנאה. 1,000 מיתות ולא קנאה אחת. עכשיו תראו. הכניס בו את הקנאה לאחיו. הכניס בו לעשות מעשים נוראים לאביו. ואלו דברים שהם לא דברים פשוטים. כי אנחנו משלמים עליהם עד הרגע הזה. כי הפוטנציאל הגנטי שלך הוא לא רק בצליל איך תראה או איך תראי. יש לנו עוד צליל שהם קוראים לו RNA או כל מיני שמות כאלה, אבל הוא צליל רוחני שלא רוצים שתדע עליו,
שיש אותו רק ליהודה. אותו רק ליהודים. ואז מה שקורה, יהודה מדרדר וירד מאת אחיו, ומגיע למצב השפל ביותר שגבר שהוא מלך יכול להידרדר וליפול בה. זה כמו שקרה, אתם יודעים פה בדוגמאות, למרות שלא דומות, נגיד שאיזה נשיא שהיה פה, שהסתבך עם איזה בחורה, ועוד ישימו אותו באונס. זאת אומרת, נשיא, אונס, כל העולם צוחק ממך. זאת אומרת, אתה איבדת את כל החיים שלך, והעם שאיתך גם איבד את הנשיא שלו, את הכוח שלו. זאת אומרת, אם נשיא צריך להתעסק עם בחורה, לאנוס אותה, או זה, לא משנה שזה הכל מבוים והכל עשו לו, אבל זה לא שם נמצא. נמצא ברעיון שהביזיון, הביזיון הגדול, וגם יהודה כותב, זה כתוב בתורה, על הביזיון הזה, פן יתבזה, שידעו איך בכלל יהודה, שהוא מלך, ותבינו, יהודה זה לא אדם רגיל, שלא תחשבו לרגע, מדובר פה באיזה מישהו רגיל. זה מישהו שרק דבר קטן שבו היה אומר מילה ובורא פרה, עושה משהו והיה לו לאכול. במצרים הוא אומר לאחיו, אתם תקחו את השער הזה ואני את זה, ואני הורס ומחריב את כל מצרים. מצרים באבל הפה, בפה שלו, יכול להרוס את כל אמריקה ורוסיה וגרמניה, בפה שלו, צעקה ורקיעה ברגל, צעקה של יהודה, העולם כולו נחרב. תבינו מי זה יהודה בכלל, ולמה, ממה אנחנו התרחקנו כל כך. ואותו יהודה, שאתה ואת חלק ממנו, חלק גנטי רוחני, ופנימי שבו. אותו יהודה הולך, ושימו לב מה קורה פה. מגביר עליו היצר כביכול, איך יכול להיות, ישאלו, שאחד כזה צריך ללכת, לא עלינו כן, לזונה. כמה שתהיה זה, זאת אומרת, בכל זאת, מה פתאום אתה מתרדר לזה? איך יכול להיות שיהודה מגיע לשלב שהוא בעצם צריך לגשת? כמובן שהקדוש ברוך הוא מגלגל את זה, אבל אני רוצה להיכנס בעובדה, כי עוד לא ידוע לגלגול, אלא על הניסיון שעומד בו יהודה. ויהודה עומד בתוך הרגש, כן, מילה יותר מתאימה לכל האש הלבה הבוערת הזאת, שבעצם לא רק שהוא הולך לזונה כביכול, הוא בכלל לא יודע שזאת היא קלתו שמוכבט, זאת אומרת הוא לא רואה אותה, או שהוא לא הכיר אותה, כי כל זמן שהיא הייתה בבית היא הייתה מחוסה וצנועה, ופה הוא ראה אותה עם מיני. אבל הוא לא ראה את קלתו בבית צנועה, פה הוא ראה אותה, בשביל להגביר את היצר ואת התאווה, הוא היה חייב לראות אותה ביופיה, בשביל שהפיתוי יהיה מושלם. עכשיו זה לא רק שם. היא אומרת לו, מה תיתן לי? כאילו, מה המוער? מה האתנן יותר נכון? זה לא מוער, זה אתנן. מה האתנן? אומר לה שני גדיים. גדי. עכשיו, מה זה גדי? גדי שייך לשטן, אתם יודעים את הצורה שלו, הוא נקרא שעיר. כל מה שקשור לגדי שייך לשטן. אני אתן לך גדי או שניים. אבל אין את זה עליי.
אני עכשיו אש, אני רוצה אותך עכשיו. איך יכול להיות שהוא בכלל נהיה במצב הזה? אז הוא אומר, תן לי ערבון, שהוא לא מכיר אותה. הוא נותן לה את הדבר הכי חשוב שלו. נותן לו את התפילין ואת המטה. שתבינו, אתם יודעים מה זה המטה? זה אותו מטה שמשה חצה איתו את הים. זה אותו מטה של האדם הראשון, שיעקב נתן אותו, במקלי עברתי את הירדן. זה אותו מטה שניתן ליהודה למשמרת. איך יכול להיות לאישה, סליחה, הזונה, שאתה נותן לה את הדבר הכי חשוב בעולם, כל זה בשביל מעשה של דקה, של שעה? איך זה יכול להיות? כשעוד מלך, מלך נותן את זה, מלך כל העולם כולו, של שמו על שם השם, יוד, אי, דלת, איזה שם השם. איך יכול להיות שירדת לפה? הקדוש ברוך הוא בעצם החזיר לו, באמצעות השטן, את מה שהוא עשה לאבא שלו. אתה חשבת שאתה יכול למכור, יכול לשקר את אביך? היא אומר לה, הקרנה, אומר לה, אבא שלו, הקרנה כותונת בן חי. ואז מה שקורה, סי השפל והביזיון שאדם ברמה שלו, או כל אדם, יכול להגיע. עכשיו שימו לב. נקודת הניסיון לא נגמרה, הוא כבר התבזה פה, ואז מגיעים אליו, פתאום הכלה שלו, שהייתה גרה אצלו בבית, מפתחת בטן הריונית, מה שנקרא, יש לה הריון. ואז, מה אומר החוק בעם ישראל? אם מישהי זנתה, בלי נישואים, היום זה דבר שכביכול מקובלה, שיכולה היום אישה הולכת לבנק הזרע ובנק החרטות. בתורה אין דבר כזה זנות. אין דבר כזה שאישה בכלל לא תהיה בתולה. ואותה אישה בעצם משקלת את שני האחים שאחד אחרי השני נושאים אותה. ולמה היא משקלת אותם? באותו מעשה ממש. זרע לבטלה. על אותו עונן שכל העוננות נקראת על שמו, כי הוא הטיל זרוע ארצה. ונשאר שם רק אחד שלה, שהוא בעצם האח השלישי. עכשיו, הביזיונות האלה קוראים ליהודה אחד אחרי השני, אחד, שני הבנים שלו מתים. בנים של יהודה, ממתי נכדים של יעקב מתו? אף אחד לא מת לו. שניהם מתים. ומה הם מתים? על אותה תמר. תמר היא גם, יש בזה את המילה מת. יש בזה גם תם אמר, ויש בזה גם לרמות. שורש של רמת. עכשיו שימו לב מה קורה. שני הבנים שלו מתים. את אותה קלה, שהיא כבר נקראת, הרי אלמנה, ששני בעלים שלה מתים, היא נקראת קטלנית. היא נקראת קטלנית כי כנראה יש בה משהו שהורג את הבעלים שלה. וברגע שהיא נקראת קטלנית, אז הוא מאוד מפחד על הבן השלישי שלו, שהתחתן איתה, למרות שהילד השלישי, לפי מצוות האיבום, אח מייבם את אחיו, את אשת אחיו, וכאן הוא מבטיח לה ששאלה עד שיגדל, יקבל אותה והיא ראתה שהוא לא מתכוון לתת לה אותו כי הוא חושש ממנה. עכשיו, והיא עושה את מה שהיא עושה ומחתיעה אותו. אז עד כאן הסיפור הזה יכול היה להיות אפיזודה, שאתה כותלת גם אותה וגם אותו. ואז היה כביכול סיפור אחר לגמרי.
אבל מה קורה שם באמת? ובואו תראו את הגבורה שהיא לא נמצאת בכוח. הגבורה האמיתית היא נמצאת בעון, בנפש, בנשמה הפנימית, שזה נקרא כוח הרוח. עם זה אתה מנצח. מביאים את תמר שהיא בהיריון, רק שנייה, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מביאים למשפט, עכשיו אצל יהודה ואצל יעקב, גם יצחק חי וגם יעקב חי. אתם יודעים איזה יצחק ויעקב? גדולי כל העולם כולו, שיש להם דיבור עם בורא עולם. עומדים במשפט הזה, כל האחים, אבא יצחק, סבא יצחק ואבא יעקב, וזה לא בית דין פשוט, בית דין שכל הצאצאים עומדים שם, וזה מישהי מהמשפחה כביכול שזנתה, ויש לה דין אחד יחד עם התינוק שלה, והוא דין מוות. ולא סתם מוות, הכי קשה שיש, שורפים אותה עם התינוק שבבטנה. ואומר יהודה, חורץ את פסק הדין לפי דין התורה, שואל אותה, זנית, הריון, היא לא משפילה אותו, היא יכלה לענות לו, כמו שרוב אנשים היו עושות, אתה האבא, אתה, זה שעשית את הילד הזה, זה הבן שלך. ואז הפדיחה הייתה גדולה, ואז היה בעצם, הוא לא יכול לשפוט אותה בכלל. היה צריך להכיר בעובדה, וכולם היו מבזים אותו. והיה הופך לבדיחה של עם ישראל, והיה בורח. עד קצה העולם, רק מהבושה. והיא לא רוצה לבזות אותו, שזה גם גדולה עצומה שלה. זאת אומרת שבשני הצדדים יש פה, ומזה אנחנו למדים, כמה אסור לבזות בני אדם. כתוב, לך לכבשן האש, מה שתמר עשתה, מעדיפה להישרף עם הוולד, וזה לא מוות פשוט. העיקר לא להלבין פניו, העיקר לא לבזות אותו. וזה גדולה שלה בפני עצמה. ואז עומד פה יהודה, תחשבו רגע על המשפט, יושבים כל המכובדים של העיר, של המשפחה, כל המשפחה הענקית הזאת, והמיוחדת והמלכותית, יצחק חי, יצחק זה שנעקד על המזבח לפני השם, עומד שם בכל פירו, ורואה את נכדו, שהם יודעים שהוא נקרא יהודה בשמו של השם. ואז היא אומרת לו, הוא קובע לה וחורץ את הדין, אין פה משחק, יוציאו ותשרף, יוציאו ותשרף. היא בדרך החוצה מקבלת את זה כולם בתדהמה, שקט שאפשר לחתוך את האוויר בסכין, מבינים, כולם מרוכזים בפסק הדין הזה, בהתרחשות של תמר, זאת שהרגה את שני בניו, לא הרגה מסכנה אלא הם מתו, וזה שהם לא נגעו בה.
ואז בשקט בשקט שרק הוא יודע, רק הוא בכל העולם יודע, היא אומרת לו, עקר נע. אם יש פטיש 400 קילו עם מים הכי רותחים בעולם, עם המים הכי קרים בעולם שיהודה מקבל באותה שנייה במוח, זה המילה הזאת, צוות המילים עקר נע. כי העקר נע הזה ישר החזיר אותו למה שהוא עשה לאבא שלו ולאח שלו הקטן. הקרנה? והנה הקרנה חוזר. המשוואה מתאזנת. מה עוד מאזן אותו? הוא לקח גדי עיזים ושחט אותו בשביל אדם שיהיה לו כותונת. ומה קורה פה עם הגדי העיזים שהיא קיבלה עבור אתנן זונה שלי? הוא פתאום מקשר באלפית שנייה, והוא מקבל את הפטיש הזה בראש, הקרנה. ואז הקרנה והקרנה, ויעקב ששם, גם הוא נזכר בגדיים של העיזים שאימא שלו שחטה ו נתנה את האוכל לאבא, ליצחק, ועטפה אותו, את הידיים שלו, שיהיה סעיר. הגדעים האלה, זה, צריכים להבין, זה חידוש, וכדאי שתרשמו אותו ותביאו דברים בשם אומרם, על כל מה שאנחנו מדברים פה. ואלה אותם גדעים. זה אותו סעיר שביום הכיפורים אנחנו נותנים לשטן בבית המקדש, ונקרא סעיר המשתלח, שהוא בזכות שני הסעירים האלה שעוקבים אותנו ומעכבים את היהודים, זאת אומרת, עם ישראל שעומד למשפט ביום כיפורים פעם בשנה, שבו השטן הוא המקטרג, הוא המוציא לפועל, הוא בעצם, צורה שלו זה גם של עז, שהגדעים זה שלו, ואז אומרת לו הקרנה. ואז הוא באותה שנייה עושה אחד ועוד אחד, הוא פתאום קולט את כל הפדיחה שלו, שהוא בעצם הביזיון הכי גדול, שהוא בעצם יהודה הלך לזונה. ביזיון לכל העולם, לכל המשפחה. מה זה? ראיתם את זה עכשיו עם לשכת עורכי הדין? ששם זה לא סתם שמות שני היצורים האלה, אחד נואפי והשופטת הפוסקת והוא הלך, לא משנה, אני רק מראה לכם איפה אנחנו חיים באותו ביזיון. עכשיו, הביזיון הזה שלו, של יהודה, מביא אותו לנקודת השיא. כאן או שהוא הוציאו ותשרף, ואף אחד לא ידע. והוא יצטרך לחיות עם מצפון זה או אחר, איסורי מצפון, אבל זה לא יהודה. יהודה רואה את חותם האמת של בורא עולם. הוא רואה עכשיו את האדם הראשון שלא מודה. הוא רואה שכל החותמת של הזיכוי ושל הזכות להיות חלק מהבורא במלכות ולהיות בחותמו שנקרא א' מ' ות'. אמת. אמת אלו האותיות. א' זה האות שפותחת את הא', ת' זה האות שמסיימת, ומ' היא באמצע. אלף, א', מ' ות', אמת. אם תזיז את האלף, שזה אלופו של עולם, כל העולם הזה מת, אותם. אין משהו אחר. האלף היא האמת. ומה שקורה פה, באותה אמת, הוא רואה רק את חותם האמת. הוא באותו רגע
מוותר על הכבוד, קולט, רואה את התפילין, עם מה היא מראה לו? תפילין, שזה גם חותם האמת, ואת המתה. הקרנה, רק זה מה שהיא אומרת לו, הקרנה. הוא קולט באותו רגע, שבאותה שנייה, הוא בכלל לא מתווכח איתה. ותחשבו, בואו נראה אתכם, איזה מלך, או איזה אחד שהוא לא מלך, יעמוד בכזאת סיטואציה, בכזה מקום, שכל העיניים נשואות עליך, ובמיוחד העיניים של השרים של מעלה, ובית הדין של מעלה. ואז הוא מוציא את המשפט תוך שנייה, הוא לא מחכה, ולא עושה שיקולים פוליטיים, ולא יועצים איך אני יוצא מהמצב הזה. הוא יכול להגיד, רגע, בוא נעצור את המשפט. הוא ישר אומר, צדקה ממני. צדקה ממני. זאת אומרת, הוא מתקן עכשיו תיקון מוחלט את האדם הראשון. הוא עכשיו מתקן את אותו אי. היא זאת שנתנה לי באוכל. והיא הרי אמרה, גם היא אמרה, הנחש פיתה אותי. זאת אומרת, אף אחד לא לוקח אחריות, אתם מכירים את זה עד הרגע הזה, נכון? ואז יהודה קודם כל מודה. מודה זה שני דברים במשמעות לפחות. מודה זה שאני אומר, אני מודה לך על זה שנתת לי משהו טוב, או מודה לך, תודה. ומודה אחר, אני מודה שכל מה שעשיתי זה לא טוב, או שעשיתי כך וכך לא טוב. מודה על האמת. וזו התכונה שבעצם מסכמת את המילה, את שמו של יהודה. הוא קודם כל אומר תודה לבורא עולם, וקודם כל, וזה אתה, וזה אני וזה את. המודה אני שאתה אומר איך שאתה נשמה חוזרת לך לגוף. אתה קודם כל מודה שיש בורא לעולם. ואתה גם מודה לו שיחזיר לך את הנשמה. בעצם הוא זאת אומר, אני מודה, יש מישהו מעליי. ופה מה שעושה יהודה, תבינו, זה לא מעשה פשוט. עומדים שם כל המשפחה. אבל ברגע שהוא אומר צדקה ממני, הם קולטים את הבושה ואת הביזיון. ויצחק מסתכל על יעקב ואומר, זה ראוי להיות מלך. זה שעושה מעשה כזה, מתקן את כל העולמות ומגיע עד תיקונו של האדם הראשון, שהוא תיקון הסופי לעולם כולו, וזה בדיוק מה שאנחנו אמורים לעשות בעולם הזה. לא להיות אנשי הייטק ולא להיות אנשי כל מה שאתה לא. אתה צריך לעבוד כבן את בוראיך ולמשול בעולם כולו, נקודה. ולהוביל את העולם כולו, כמו שאתה אומר בסוף כל תפילה, ואנחנו משתחווים לפני מלך מלכי המלכים, ואיתך יבואו להשתחוות כל העולם כולו. וידעו את חותמת התפילה. ביום ההוא יהיה השם אחד, ושמו אחד. זאת אומרת, האחד הזה יהיה לכל העולם כולו, אל תתבלבלו, הגרמנים שישארו, והאיטלקים שישארו, והצרפתים, יבואו לכאן כל ראש חודש, להר ציון, להשתחוות ולעשות סעודה. תקדימו, היום תעלו להר ציון, טיפש, מטופש, חסר שכל ותכלית, מי ששמע את השיעורים האלה ואמרו לו לעלות, או אמרו לה לעלות, ולא עלו. פשוט. אני לא יודע אם יהיה לכם, כשיגיע הגאולה, מה להגיד.
יראו לכם, יראו לכם, אמר לכם לעלות לארציון. לא עליתם, זלזלתם, הרערתם, אולי הוא מדבר סתם. תדעו לכם, זה לא ינקה. אני מצטער להגיד את זה, לא להפחיד אתכם. זה לא ינקה. ארציון, שם על שער השמיים. הייתי חייב להגיד את זה, שתדעו. כי אני רואה שאנשים התחילו, היו כאלה שהיו עולים כל ראש חודש, פתאום החליטו להחסיר. כי פתאום יש רוח, פתאום יש שמש, פתאום יש פקקים. זה לא נכון. אין לכם זכויות. פשוט קל. וחבל שאיבדתם אותם. תחזירו לעצמכם את הזכויות. הקיצור, אז הדבר הזה, התיקון הזה שעושה יהודה, הוא בעצם על שני התאומים, זרח ופרץ, בעצם מביאים את דוד המלך לעולם. ויש לזה עוד המשך, אבל נשאר כבר מאוחרת, כמו שאומר, כולם כבר מונשמים, מורדמים בפועל. אבל רק היינו חייבים להגיד את זה לעילוי אותה נשמה אדירה של יהודה. שממנו מגיע דוד, שממנו מגיע המשיח, שממנו מגיע מלכות העולם כולו של הבורא בעולמו. אז קודם כל תדעו, במה שאנחנו עושים, אתם קודם כל צריכים להודות, להגיד תודה לבורא שהוא מזהיר אתכם, מי לא לאכול ולא לשתות את הדברים הרעילים ולא לקבל זריקה, כי הוא הניח לכם הכל בצד. תגידו לו תודה, תגידו תודה לשליחים שלו, תגידו גם שאתם מודים על האמת, כי רוב האנשים היום לא, עדיין לא מסוגלים להגיד, להודות על האמת. שימשון, אתה יודע, אנחנו אומרים, אתם קוראים לך שימשון, אבל לא משנה מי שאתה. האחדות היא קודם כל צריכה להיות סביב בורא עולם. כשאתה אומר כל הפעילים, יש פעילים שמרגישים צורך לפרסם, אבל הם לא רוצים פה, הם לא מביאים את בורא עולם. בתוכם יש גם רבנים. איפה בורא עולם בתמונה שלהם? האיחוד שלנו חייב להיות קודם כל סביב אנשים שחייבים גם להבין שגם צריך להיות מנהיג, את אומר כל הפעילים. ספינה שיש לה שניים או שלושה קברניטים, היא תטבע. כי בהגה אחד יכול להנהיג רק מנהיג אחד, ככה זה חוק הבריאה. אז כל הפעילים, ואני בתוכם, מוכן להתאחד, אבל קודם כל, שיהיה מנהיג של אמת, ושהנושא המשותף של כולם יהיה בורא עולם. ולפיו, וההנהגה תהיה בדיוק כמו של דוד המלך. להחזיק את ספר התורה ביד ימין, ולא ללכת בחוקי גויים, ולא בדמוקרטיה, ולא בחרטות. כי החוקה של עם ישראל היא חוקת התורה בלבד. וכשהשם רוצה לגאול אותנו, הוא רוצה שלא רק נקבל את התורה, אלא גם נקיים אותה הלכה למעשה. וההלכה למעשה היא חייבת להיות בין אנשים שמסכימים על הדרך. אני בין כל הפעילים שאתה אומר, קודם כל שתדע, מחצית מהפעילים שאתה מכיר הם אנשי ממסד ששייכים לסיטרה. וזה לא משנה צבע הזקן וגודל המגבעת וגודל הפיג'אמה וגודל הפרסום. לא שייכים. אתה קודם כל צריך לנפות בין כל הפעילים החברתיים שאתה קורא להם את אנשי הממסד שנמצאים בכל חור. אחרי שניקית את אנשי הממסד, תצטרך להחליט, יצטרכו הם להחליט, מי המנהיג, אם יש פה מידת הגאווה,
הם לא יוכלו שמישהו אחר ינהיג אותם והם יעזבו באמצע. ואם הם לא כולם, זאת אומרת, יכולים להיות משפיעים סביבתיים, ויש להם אלפים מאחוריהם, כביכול. אבל אין להם את בורא עולם. וכשאין את בורא עולם, כשאין את בורא עולם בתמונה, אני לא מדבר רק על התורה, מדבר חיבור מלא לבורא עולם. אני קיבלתי את השליחות הזאת מרבי ומורי, רבי חיים כהן החלבן, שהוא נגלה אליי בגופו. ואין פה סיפורים, זה לא אכפת לי מי מאמין או לא מאמין, זה ממש לא שם. זה לא בא להרשים אף אחד. אני יודע את האמת ואת חותם האמת. והוא לא אמר לי, תיקח איתך עוד אנשים פעילים. הוא לא אמר לי. אמר לי, לך בכוחך זה. ועם זה אני הולך. מי שרוצה להצטרף אליי בכבוד גדול, בהזמנה ובלב פתוח ובשמחה רבה. רק הוא צריך לעבור את המבחן, קודם כל, האלוקי. לדעת שהוא לא איש ממסד. ואחרי שאנחנו נדע את מידת הנאמנות שלו, מידת הנכונות שלו, אז אנחנו נוכל לפתוח דרך בשמחה רבה. אנחנו צריכים את האנשים איתנו. אבל תדעו, צריכים אנשי אמת. ומתוך ניסיון, אני אומר לך, שמשון, או שיהיה שמך מה שיהיה, מעט מאוד אנשים מוכנים להתאחד. מעט מאוד אנשים מוכנים לתרום. לתרום בשביל להקים אולפן. הרי אם יש פה 1,000 צופים, וכל אחד מוציא $1,000, זה לא הרבה כסף, 3,000. זה כבר $1,000,000. ועם זה אני פותח אולפן. ולא רק אולפן, עושה פה רעש במדינה הזאת, שאין מישהו שלא ישמע על האמת. אבל אף אחד, אנשים, אין להם את היכולת לתינה. כי 1,000 איש בטוח צופים, 1,000 איש בטוח שומעים, את הזעקה, את התחינה ואת הבקשה לתרום. ומתוך 1,990 בערך לא מוכנים לשמוע. אז עם מי אתה רוצה לעשות אחדות, שמשון בן מנוח? עם מי? עם אלה שאיתך ומקשיבים לך לא תורמים ולא מתנדבים ולא עוזרים ולא באים אפילו לשאול מה שלומך. אז עם מי אתה בעצם עושה? ראית איך הוא מדבר בשידור, כי אני חייב לו משהו. מצילים לו את החיים, נותנים את הנשמה בשביל להציל עוד ועוד אנשים. והחוצפה תסגה. אז לכן, שלפני שיוצאים בדברים, תביאו את הדברים לחוכמה. מה שמדבר בעולם הזה זה עולם העשייה. מי שעושה, הוא ברוך. כי למה אנחנו מחזיקים? יש בתפילת שחרית, כל בוקר שכל יהודי אומר, זה לפחות שמאמין. יש יהודים שהם לא מאמינים, עושים את זה מצוות אנשים מלומדה. מחזיקים את הציציות ביד, והם אומרים את המשפט הנורא פשוט, אבל הוא כל כך, כל כך פשוט שהוא מתפשט עד אינסוף. ברוך האומר ועושה. מי שברוך בעולם הזה, זה זה שאומר וזה שעושה. הברכה ניתנת לאומר ועושה. אם אתה רוצה להתאחד, תתחיל עם עצמך. תגיד מה אני בא, מה אני שם, מה אני נותן, מה אני נותנת, ופה אתה מראה נכונות של עשייה. כי פה אתה מלמד זכות על עצמך, כי קודם כל זה מתחיל בעצמך. אני לא מתייאש, אני ממשיך, ואני אומר שהקדוש ברוך הוא הרי ישלח את התורם. אני יכול לעבוד מחר בבוקר, בלי נדר. מה שאני מבקש, היום ביקשתי מיהודה, יבוא מישהו, יגיד כמה אתה צריך לאולפן, מחר. יש לך אולפן, לי כבר הציעו אולפן, משוכלל, אבל אמרו לי בלי בורא עולם. אמרתי לו, תישאר עם האולפן שלך, ואני אשאר עם בורא עולם. אנשים לא קטנים, אנשים עשירים מאוד.
לכן, אני, המבחן הזה שלי, ואני אומר עוד פעם, אלה שרוצים לעשות, אתם מבורכים, אז אל תדברו, תשקלו טוב, תקשיבו טוב, נכון עכשיו כבר 3 בבוקר, אין זמן לחשוב, אבל זה אבא של הזמן לקום ולעשות. כי למה זה אבא של הזמן לקום ולעשות? כי אין לך זמן אחר, אין לך ארץ אחרת, ואתה בתוך שואה ממשית שהולכת וסוגרת עליך מיום ליום, בלי להפחיד אותך. ואם לא תקום ותתעורר ותזעק לבורא עולם, על באמת לא תצליח להיגאל מזה. לא נצליח. אני אומר את זה בחס וחלילה. רק כוח מאוחד, כוח שאנשים אחד למען כולם וכולם למען האחד. לא כסיסמה, כדרך חיים, כמשהו פנימי של אש בוערת. ואם אתה או את יודעת להגיד את זה ולעשות את זה הלכה למעשה, הצלתם את העולם כולו. זה אותו יהודה, אותו דוד שעומד מול גוליית. נמשיך בעזרת השם את השיעור הזה אחרי שכל אלה יתעוררו ויראו את מחצית השיעור מחר. מאחל לכולם באמת את השמחה שהם צריכים, את התובנה שבאמת תרד להם, ואת היכולת נתינה ועשייה ויצירה וברכה שתבוא על בלי די. לילה טוב לכולם, נשתמר.